פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת תצווה שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור להצלחת יצחק חיים בן מאיר שבתאי ולרפואת רחל מרים בן שיינדל רבקה. פרשת השבוע פרשת תצווה שנת תשפ"ג. הפרשבת הזאת נקראת גם בשם שבת זכור, על שם הפסוקים שנקרא בעזרת השם למפטיר בפרשת כי תצא זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך בצאתכם ממצרים. בשבוע הבא עלינו לטובה יחולו ימי הפורים בעזרת השם, פורים דה פרזים ופורים דה מוקפין. וידוע לכולם מה שכותב הטור ואחריו השל"ה הקדוש, שכאשר חל אירוע במהלך השבוע אפשר למצוא אותו, או צריך למצוא אותו, בפרשה שלפניו. ואם פרשת תצווה היא סמוכה לפורים, אז כמובן שענייני הפורים רמוזים בפרשת תצווה. והשאלה, היכן הם רמוזים? אז רוב המפרשים מוצאים את הרמז במה שנאמר בבגדי הכהן, נאמר לכבוד ולתפארת, ונאמר במגילת אסתר, כתוב שם, את תפארת גדולתו. לומדים חז"ל שאחשוורוש לבש בגדי כהונה, לבש בגדי כהן גדול, עד כדי כך שהרוקח, רבי אליעזר מגרמייזה, כותב שלכן כתוב חור בעוד חטא גדולה. זה בא לומר שהאחשוורוש לבש שמונה בגדי כהונה גדולה, ולכן יש שם חטא רבתי, חור, לומר שהוא לבש את בגדי הכהן הגדול. אז לכן הקשר שישנו בין הפרשה לבין מגילת אסתר נמצא כאן בנקודה הזאת. יש עוד כמה נקודות שמביא בעל הטורים. מצד אחד כתוב ונשמע קולו באל הקודש ונשמע פתגם המלך, בעל הטורים מחבר גם בקטע הזה. ישנם עוד כמה וכמה נקודות, אני לא רוצה עכשיו להיכנס אליהם. אני הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת וממנה להתחיל לבנות את הרעיון של פרשת השבוע. בעל הטורים בפרשת השבוע כותב ששמו של משה רבינו לא מופיע בפרשה זו. מתחילת חומש מוד ועד סוף חומש במדבר, בכל פרשה מוזכר שמו של משה רבינו. אבל בפרשה זו, פרשת תצווה, נעדר שמו של משה רבינו במפורש. הוא מופיע ברמזים, והמילה ואתה זה רמז למשה רבינו, ועוד כמה מקומות ששמו מופיע. אבל השם במפורש, השם מ"ש, משה, לא מופיע. לא מופיע השם משה. למה לא מופיע השם משה רבינו? כותב בעל הטורים, היות ומשה רבינו אמר, בפרשת שבוע הבא, פרשת כי תישא, אמר משה רבינו, ואם אין מחני נא מספרך אשר כתבת, היות והוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שימחוק אותו מהספר, אז לכן שמו נחסר מן החומש הזה, כך מהפרשה הזאת. אז למה דווקא כאן? למה לא פרשה אחרת? אומר הבן איש חי, בגלל שזו הפרשה ה-20 מתחילת התורה. והיות והוא אמר מספרך אשר כתבת, איזה ספר חף? הפרשה ה-20 מתחילת התורה זה פרשת תצווה. כי יש לנו 12 פרשיות בחומש בראשית, ועברנו ששת השבתות של השובבים, ויש לנו גם תרומת תצווה, שובבים תת, אז ממילא יש לנו כאן 8 פרשיות, אז זה הפרשה ה-20 מתחילת התורה. ולכן שמו של משה רבינו לא מופיע בפרשה הזאת, כי משה רבינו אמר, מחני נא מספרך אשר כתבת, ולכן נחסר שמו בפרשה הזאת. אומר הגאון מווילנה, אמנם שמו של משה רבינו לא מופיע, אבל השם של משה בנסתר כן מופיע. ולמה שמו לא מופיע? אומר הגאון מווילנה, בגלל שמשה רבינו נפטר בשבת הזאת. פרשה השבוע, ביום שלישי, היה יום ההילולה של משה רבינו. אז השבת זה השבת הראשונה שמשה רבינו לא נמצא בעולם הזה. אז לכן שמו נעדר דווקא בפרשה הזאת, כי הפרשה הזאת זה הפרשה שמשה רבינו הסתלק לבית עולמו. אומר הגאון מווילנה, אף על פי ששמו לא מופיע, אבל המילוי של השם שלו כן מופיע. מה זה המילוי של השם שלו? אם אתה כותב משה מ"ש, אז המילוי של המם זה מם, המילוי של השין זה יוד נון סופית, והמילוי של ההי זה א'. אם אתה מחבר מם 40 ויוד נון זה 60, זה 100.
ועוד, א' זה אחד, כמה מספר הפסוקים שיש בפרשה שלנו? 101 פסוקים, גימטריה, מיכאל. כך כותב שמה, מיכאל סימן, זה הסימן. ראיתי, לא מזמן, הייתי בחוץ לארץ, אז ראיתי איזה אדם עשיר גדול, מחזיק בכיס שלו צ'קים, ואוצ'רים כאלה, וכל צ'ק היה כתוב 101. כל מי שבא לבקש ממנו כסף, נתן לו כזה, אם היה רוצה לכבד מישהו, נתן לו שלוש כאלה, 303, 404, 505, אבל הוא תמיד החזיק את האלה, וכך הוא נתן. שאלתי אותו, מה זה? מה זה? אז הוא אומר, מה, הרב לא יודע, מה זה? 101, זה גימטריה מיכאל. אמרת לנו, מה זה נוגע מיכאל לצדקה? לא כך הבנתי, מה? לא, מה, מיכאל הוא שר ישראל, מה? מה, ודאי שמיכאל, מיכאל, טוב, בקיצור. אמרתי לו, אני לא יודע, אין לי מושג, אם יש לך דברים סודיים מאחורי העניין, אז הבריאות. אבל יש דבר אחד שאני לא מבין, אמרתי לו. אני אספר לך סיפור. לפני 40 שנה, אברך בכולל שלמדתי, ירד מנכסה בגלל סיבה כזו או אחרת, לא משנה כרגע מה, ירד מנכסה, ואנחנו אברכי הכולל, אז עוד לא היו קרנות, מה שיש היום, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, קופת העיר, וכל מיני קרנות צדקה, לא היה, אז אברכים בכולל, עשו זוגות זוגות, אברך מבוגר עם אברך צעיר, והלכנו לאסוף כסף בבתים, פשוט דפקנו על לעשות, לא. יום אחד מדברים בכולל, אז אחד אומר, אתה יודע, אני מכיר את זה, שמכיר את זה, שמכיר את ההוא, שהוא טייקון גדול. קצת ללכת אליו, שמעתי שאם אחד מסביר לו טוב, יכול לעשות קופה. נוכל לחסות בעזרת השם חלק גדול מהחובות. טוב, מי מכיר אותו? הוא אמר שהוא מכיר מישהו מהבית הכנסת, שמסדר טוב, יופי. קבעו פגישה למוצאי שבת, מגדל בתל אביב, קומה 40, ברוך השם. הלכנו אליו הביתה, קומה 40, כמובן יש, בכניסה יש שומר, ברוך השם, מי אתם? באים לזה וזה, הוא שואל לכן, להכניס, נכנסנו, ברוך השם, נכנסנו אליו הביתה, הוא קיבל אותנו בסבר פנים יפות, נכנסנו אל חדר המשרדי שלו בבית, ומציגים לו את התמונה, את התמונת מצב, את הנתונים, באמת, היה מקרה טרגדיה, באמת. בקיצור, מציגים לו את כל הנתונים, והוא אומר, תשמע, זה באמת מקרה מחריד. קיצר, הייתי מבסוט, אני לא דיברתי, היה שם אחד שהיה מבוגר מני ב-30 שנה, כבר חיתן ילדים, הוא גם היה איש נשוא פנים, ידען גדול, אז הוא דיבר, הוא הסביר הכל, ואני רק סחבתי את התיק, מה שנקרא, הזקה למקרה וייתן הרבה כסף, אני אעזור לו בעזרת השם לסחוב את זה. טוב, הוא גומר לדבר, ואני רואה את העשיר מוציא את המגירה ושולף צ'קים וכותב צ'ק, ואני דמיינתי ככה איזה 10, 30, 40, 50 אלף שקל, משהו אחרי שהוא עשה כזה, כזה טרגדיה. הוא כותב 180 שח, 180 שח. כל אברך ממוצע בבני ברק שדפקת בדלת, אז עוד לא היה הוראת קבע, היה צ'קים, נתן לך 25 צ'קים על 50 שקל, במשך שנתיים קיבלת על המקום כמה, קיבלת 1,250 שקל לדפיקה בדלת, פה קומה 40, תור לקבוע, זה 180 שקל. אז החבר שלי, מה שנקרא, היה לו קצת תעוזה, מסתכל על הצ'ק, אומר, וואו, מה זה המספר הזה? כך הוא שואל את העשיר הזה, מה זה המספר הזה? הוא אומר, מה, אתה לא יודע? אומר, לא, מה, זה משהו מיוחד, אני מבין שלא עשית 200, יש בזה משהו. אומר, מה אתה אומר? זה 10 פעמים חי. כך העשיר אומר בחיוך. אז האברך אומר לו, תאמין לי, הייתי מעדיף אחד מת, מאשר 10 פעמים חי. מת זה 440, מה אני צריך 10 פעמים חי? תן לי אחד מת יותר טוב מזה. אז ככה סיפרתי לאותו יהודי, אומר לי, תשמע, אתה נותן וואוצ'רים, 101 גימטריה מיכאל, תאמין לי שהעניים מעדיפים, תיתן להם וואצ'ר בגימטריה של שטן, הרבה יותר טוב. שטן זה 359, מה אתה דוחף את מיכאל בזה שאתה מתקמצן לתת כסף? מתקמצן לתת כסף, נותן לו גימטריה מיכאל, תן גימטריה שטן, מה שנקרא תהיה לארג', מה אתה מחפש לקמצן ואתה שם לי את מיכאל. היה אדמור מסתמר, פעם איזה אחד התורמים שלו, עלה לתורה בקריית יואל, במונרו, אז הוא אמר, כמה אתה נודב? הוא אמר, 100 פעמים יואל. אז האדמור ישב כאן ואמר, צעק, לא קוראים לי יואל, קוראים לי יויליש. זה לא חוכמה לתרום יואל. יואל זה לא דברים גדולים. בוא נראה אותך, תורם יויליש, בוא נראה אותך. טוב, מה שנוגע אלינו, כתוב כאן ש-101 גימטריה מיכאל בסייעתא דשמיא, וה-100 מיכאל הזה זה סימן, שזה השם של מוישה רבינו בנסתר. כך אומר הגאון מווילנה. לאחר הדברים האלה, בואו נראה בעזרת השם ללמוד כאן איזשהו רעיון יפה שיכניס אותנו לתוך ימי הפורים הבאים עלינו לטובה.
בחידו בספרו פני דוד מביא על קוט ראובני ומגלה עמוקות שאומרים שמשה רבנו נמצא בפרשה שלנו דווקא במילה הראשונה שבפרשה, אבל השם שלו מתחיל מהפרשה הקודמת. המילים האחרונות בפרשת תרומה כתוב וכל יתדות החצר נחושת. אז הפרשה מסתיימת במילה נחושת, והפרשה הבאה מתחילה ואתה. מה זה ואתה? אומר הספר מגלה עמוקות. נחושת זה חיבור של שתי שמות של בני אדם. אחד קוראים לו נוח, השני קוראים לו שט ואתה. אז נחושת ואתה זה שמות של כל מיני אנשים שקשורים למשה רבנו. נוח, שט ואתה. מה זה נוח, שט ואתה? איך ומתחבר? הם מביאים פסוק בתהילים ממהי. יפיפית מבני אדם, הוצג חן בשפתותיך. יפיפית מבני אדם מי זה? זה הכוונה להבל ושט. הוצג חן בשפתותיך זה נוח. מה זה? מה כתוב כאן? על מה מדובר כאן? אז צריך לדעת מה שכתוב בספרי הקבלה, כבר הזכרנו את זה בשנים עברו בפרשת שמות, שמשה רבינו היה גלגולו של הבל, כידוע לכולם, רק הבל נרצח על ידי קין, ואז נשמתו של הבל נכנסה בשט. זה מה שכתוב, כי שט לי אלוקים זרע אחר תחת הבל אחיו. אז הוא קיבל הנשמה של הבל נכנסה בתוך שט. משט היא עברה למשה רבינו. לכן השם של משה רבינו כולל שלוש אותיות, משה, שט, הבל. זה שלושת האותיות שלו, נפלא ביותר. שואל הארי הקדוש, מה פתאום הצליח קין להרוג את הבל? על מה ולמה? סתם הרג אותו? על מה הוא הרג אותו? אומר הספר מגלה עמוקות, אומר הספר הארי הקדוש, אומר הסיבה שהוא הצליח להרוג אותו, בגלל שהבל, בשעה שכתוב בתורה, בפרשת בראשית, שהבל הביא מבחורות צונו, וישה השם אל הבל מנחתו ואל קין ומנחתו לא שעה. אומר, מה זה ואישה? הקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן שלו. אומר רש"י, ירדה אש ואכלה את הקורבן. ברגע שירדה אש ואכלה את הקורבן, זנו עיניו של הבל מהשכינה. השכינה ירדה ואכלה את הקורבן. אז הוא ראה את ירידת האש על המקום. היות והוא ראה את ירידת האש, הוא ראה את השכינה. ונאמר בתורה, כי לא איראני האדם וחי. אז לכן היה צריך הבל להילקח מן העולם, וזה הכוח שהיה לקין לבוא אל הבל ולהרוג אותו. כך כתוב בגורי הארי. בהרחבה גדולה ביותר. אם ככה תוכל לראות, כמו שהבל היה רועה צאן, אותו דבר גם משה רבינו היה רועה צאן. אז למדת שיש לו נקודה, שיש לו חיבור אחד לשני. כידוע לכולם, שקין התעברה נשמתו במצרי, שהרג אותו משה רבינו, אז אומרים לכולם, כמו שקין פעם קודמת הרג את הבל, עכשיו בגלגול השני, הבל זה משה רבינו הרג את המצרי, שנשמתו של קין נכנסה בתוך המצרי. אלה הדברים שכבר דיברנו, בעבר. איפה היה התיקון של הבל אצל משה רבינו? כשהקדוש ברוך הוא נגלה למשה רבינו בסנה, מה עשה משה רבינו? ויסתר משה פניו כי ירא מיבית אל האלוקים. הוא כיסה את הפנים שלו. למה הוא כיסה את הפנים שלו? כמו שהבל פעם קודמת נהנה מלראות את פני השכינה, מה קרה עכשיו? עכשיו הגיע משה רבינו שהוא במקום הבל, והוא הסתיר את פניו כי ירא מיבית אל האלוקים. אומר המגלה עמוקות, והדברים כתובים בכתבי רבי שמשון אוסטרפולה. וירא מלאך השם אליו בלבת אש. שואל רבי שמשון אוסטרפולה, מה זה בלבת אש? אומר, וירא אליו השם באש, מה זה בלבת אש? כותב רבי שמשון אוסטרפולה, אם אתה כותב את המילה שט, השין נמצא אצל משה רבינו. מה אין אצל משה רבינו? את התף. אם אתה כותב את המילה הבל, ההי נמצאת אצל משה רבינו. מה לא נמצא אצל משה רבינו? הבית והלמד. מה נמשך? בית למטף. וירא אליו מלאך השם בלבת. באותיות האלה שנחסרו בלבת, בלבת אש, שם הקדוש ברוך הוא נגלה אליו, אלה הדברים שאומר רבי שמשון מאוסטרפולה. טוב, באה חידה, מביא את הדברים של הילקוט הראובני ושל המגלה עמוקות, ואומר, יפיפית מבני אדם, הוצג חן בשפתותיך. מה זה? יש כאן יפיפית מבני אדם. מי זה הבני אדם? יש לך שתי בני אדם, מי זה? זה שט והבל, אלה שתי הבנים של אדם הראשון, יפיפית מבני אדם. הוצג חן בשפתותיך, מה זה חן? חן זה נוח. מה פירוש הדבר? מה זה הוכן בשפתותיך? פירוש הדבר שמוישה רבינו, לא רק שהוא תיקן את הבל על ידי זה שהוא הציג את הרעה, את השכינה, בא משה רבינו ויסתר משה פניו, הוא גם תיקן את נוח, הוצג חן בשפתותיך. מה היה לתקן את נוח?
אומר הארי הקדוש, הסיבה שצריך לתקן את נוח, כי נוח לא ביקש על דורו. נוח לא ביקש על הדור שלו. בשעה שהקדוש ברוך הוא נגלה לנוח, ואמר לו, קץ כל בשר בא לפניי, אני הולך להביא מבול על הארץ, שאל נוח שאלה אחת, אתה מביא מבול על הארץ, מה יהיה איתי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה תנצל, תבנה תיבה ותנצל. אמר, אם אני ניצל, מה אכפת לי מה אתה עושה? אתה רוצה, תשבור את העולם, אתה רוצה, העיקר אני בחוץ, איך אומרים היום בעברית, אחריי המבול. זה גמור, מה שיהיה, אני העיקר אני בחוץ. נו, במקום לבוא ולבקש על דורו, להתפלל לקדוש ברוך הוא, מה, אתה הולך להרוס את העולם? מה עשה אברהם אבינו? אברהם אבינו אמר, אולי 50, אולי 45, אולי 40. הוא שמע מהקדוש ברוך הוא שאנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד. עם כל זה שהם אנשים רעים וחטאים להשם מאוד, עומד לאברהם אבינו ומבקש מהקדוש ברוך הוא. וחז"ל הקדושים אומרים על אברהם אבינו, אהבת צדק ותשנא רשע, אהבת לצדק את בניי ושנאת מלחייבן. אז המידה של אברהם אבינו זה מידה ללמד זכות על העולם. נוח לא עשה את זה, ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר לו, כי השחית כל בשר את דרכו על הארץ. אמר נוח, אתה רוצה להשמיד אותם? תשמיד אותם. אני, העיקר שאני ניצל. והקדוש ברוך הוא מאוד כעס עליו על העניין הזה, ולכן היות והוא כעס עליו, שהוא לא לימד זכות על אותו דור, אז הוא בא משה רבנו ותיקן אותו. הוא צק חן בשפתותיך. איזה חן בשפתותיך? שמשה רבנו בפרשת כי תישא, שנקרא בעזרת השם בשבוע הבא, שם נאמר שמשה רבינו מצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא וביקש מהקדוש ברוך הוא שיסלח לעם ישראל, שם היה התיקון למה שעשה נוח. אלה הדברים שכותבים רבותינו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל רק לחזור לשיעור שדיברנו בעבר בפרשת נוח ולחבר אותו אל הנושא הזה. ידוע לכולם שהתורה מביאה בפרשת בראשית, התורה מביאה את ההשתלשלות, התורה מביאה כל אחד ואחד כמה זמן חי, מתי נולדו לו הילדים, כמה נולדו לו אחרי זה ילדים. ניקח דוגמה. אומרת התורה, ויחי כנען 70 שנה, ויולד את מהללל. ויחי מהללל 5 שנים ו-60 שנה, ויולד את ירד. אנחנו לא יודעים למה הוא קרא לו מהללל, למה הוא קרא לו ירד, אנחנו אין לנו שום מושג. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, שכתוב ויחי למך 2.80 שנה ומעט שנה, ויולד בן. כאן לא כתוב השם שלו. ויולד בן, התורה לא כותבת את השם שלו. הפסוק הבא, ויקרא את שמו נוח למור, זה נחמנו ממעשינו ומצבון ידינו, מן האדמה אשר הררה השם. בפסוק הראשון שנולד לו בן, התורה לא כותבת איך קוראים לו. כל אחד אומר את התורה, ויולד את בירד. התורה מיד מביאה, מה כתוב בתורה? ירחי וכך וכך, ויולד את ירד. אתה יודע שירד זה זכר, וקוראים לו ירד. כאן אומר ויולד בן, ואחרי זה מופיע השם. הזכרנו מה שמביא אחידה, שלמה הוא לא קרא לו שם. אז יש כאלה שאומרים שהוא לא קרא לו שם בגלל שנוח נולד הראשון עם חילוק אצבעות. הוא הראשון שנולד עם אצבעות חלוקות. עד אז היו כולם אצבעות מחוברות. נוח נולד עם אצבעות, זה היה נראה לו מוזר, אז הוא אמר בוא נראה מה זה הדבר הזה, לכן הוא לא קרא לו שם. החידה מביא שנוח ירד לעולם עם שתי נשמות נלוות. שני הנשמות הנלוות שלו, אחד קוראים לה משה רבנו, והשנייה קוראים לו יוסף הצדיק. ברגע שירדו 3 נשמות מכה אחת, לא ידע למך מה לעשות עם זה. הוא לא ידע, אמר, ירדו 3, איך לקרוא לו? מוישה, נויח ויוסף, הוא לא ידע איך לקרוא לו. אז מה הוא עשה? הוא שאל את אבא שלו, ואבא שלו אמר לו, תקרא לו רק על שמו, תקרא לו נוח, ולא קרא לו מנחם, למרות שכתוב, זה ינחמנו, מעשינו, מצבון ידינו. אם אתה אומר, זה ינחמנו, אז מה השם שהיית צריכים לקרוא לו? או מנחם, או נחמן. זה השם שרציתי לקרוא לו, לא נחמן ולא מנחם. מה קראו לו? קראו לו נוח, יפה מאוד. אז קראו לו נוח, כי המידה הזאת של נוח, זו המידה המאפיינת את נוח, כמו שכתוב, נוח מצא חן בעיני השם. אומר רבנו, רבנו בחיי, הוא נקרא נוח כי הוא מצא חן. חן ונוח, אותם אותיות, כך כותב רבנו בחיי, נפלא ביותר. אם ככה רבותיי, למה ירד איתו משה רבנו, ולמה ירד איתו יוסף? כי אותו דור הקדוש ברוך הוא, כך כתוב במדרש, פרשת משפוטים, ביקש הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לדורו של נוח. הקדוש ברוך הוא רצה לתת להם תורה, רק הם סירבו לקבל. ויאמרו לקל סור ממנו, ודעת רכך לא חפצנו. לא רצו לקבל תורה. לא רצו לקבל תורה, אז משה רבינו עזב. הביא את יוסף כדי לגדור אותם בעריות. למה לגדור אותם בעריות? כיוון שאותו דור היה פרוץ לעריות, אז הביא את יוסף. ברגע שהדור הזה המשיך הלאה בעריות ולא רצה לקבל תורה, נשאר נוח לבדו, ולכן אומרת התורה, וישאר אח נוח. מה זה אח נוח? משה הלך
יוסף הלך, נשאר רק נוח, זה המידה שלו, זה המידה שנקראת בשם נוח. יפה מאוד. אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא כעס על נוח. למה הוא כעס על נוח? כי נוח היה צריך ללמד זכות על דורו, ולא עשה את זה. היות והוא לא עשה את זה, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא כינה אותו בשם ראיה שתיה. מתי זה היה? בשעה שנוח יצא מן התיבה, והוא ראה את כל החורבן שנמצא בחוץ, וראה ששום דבר לא נשאר חי ביקום, אז מה הוא אמר? ריבונו של עולם, היה לך לרחם על בריאותיך, למה לא ריחמת על בריאותיך? אמר, עכשיו אתה אומר לרחם על בריאותיך? כשאמרתי לך שאני הולך להביא מבול, חיכית שתגיד, תרחם? לא, שאלת אותי, מה קורה איתי? אמרת לך, אתה בונה תיבה וניצול. אמרת, הכל בסדר גמור. עכשיו אתה אומר לך, אין רחם על בריאותיך? ראיה שתיה, רואה שוטה שכמותך. מוישה רבינו שתיקן אותו, ואיך הוא תיקן אותו? אדרבה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, הרף ממני. ומה? ואכלה ואעשה אותך לגוי גדול, אני אוציא את כל עם ישראל ממך. מה אומר משה רבינו? מה פתאום? ימות משה ואלף כיוצא בו ולא תיפול ציפורן מציפורנם של ישראל. מה אמר? מכני נא מספרך אשר כתבת. אם אין, מכני נא מספרך אשר כתבת. אנחנו מפרשים, מה זה מכני נא? מכני נא אותיות מי נוח. זה מכני נא. מה זה מי נוח? כתוב בהפטרה שאנחנו קוראים בפרשת נוח, שהמבול נקרא על שמו של נוח, נקרא מי נוח זאתי. למה? לפי שלא התפלל על דורו. אם היה מתפלל על דורו, היה מציל אותו. לא הציל אותו, והדור הזה נחרב. מוישה רבינו לעומתו, מה עשה? מוישה רבינו בא והתפלל. אומר המדרש בפרשס, כי בפרשס וזוהי סברוכו, שמשל שנפגשו משה רבינו ונוח, אמר נוח למוישה רבינו, אתה יודע, אני ניצלתי מכל דור המבול. אמר לו מוישה רבינו, אתה ניצלת לבד, אבל כל העולם נחרב. אני ניצלתי ביחד עם כולם, והמעלה שלי יותר גדולה ממך. כך מופיע במדרש תחילת פרשת וזאת הברכה. אם ככה כל זה הבאנו בגלל נקודה אחת בסייעתא דשמיא, אומר לנו החידה, בשם המגלה עמוקות, אומר לנו, זה מה שכתוב, כל יתדות החצר נחושת. מה זה נחושת? נוח, שת ועטו. זה התיקונים שעשה משה רבינו. שת, כידוע לכולם, זה הנשמה של הבל. הוא תיקן אותו מצד אחד, שמשה רבינו הסתיר את פניו, כמו שכתוב, ויסתר משה פניו, כי ירא מהביט אל האלוקים, אז הוא הסתיר את פניו, זה התיקון שלו של הבל. והדבר הנוסף שהוא תיקן זה את נוח. נוח לא ביקש על דורו, ואילו מוישה רבינו כן ביקש על דורו, וזה התיקון. זה מה שכתוב, יפיפית מבני האדם. מי זה בני האדם? בני האדם זה הבל ושת, הוצק חן בשפתותיך. מה זה חן? משה רבינו תיקן את החן של נוח, ומשה רבינו כן לימד זכות על דורו. למה הבאתי לכם את כל זה? מה פתאום אנחנו עכשיו נמצאים ערב פורים, פתאום נזכרתי בנוח? אני אגיד לכם למה נזכרתי בנוח. בגלל שחז"ל הקדושים בילקוט שמעונים בגילת אסתר, עומדים על ההצעה של זרש. זרש רעייתו של המן הרשע. מה אמרה? המן החוזר הביתה. ברוך השם היה יצא שמח וטוב לב, נכון? מה שמח וטוב לב? היה משתה באותו יום, והזמינו למשתה רק את מי? רק את אומן. אומן ביחד עם אחשוורוש, הזמינו אותם למשתה היין, יפה מאוד. זה הזמנה שלהם. רק השניים האלה באו בסייעתא דשמיא למשתה. זה המשתה שעשתה אסתר המלכה. יפה מאוד. רק במשתה הזה. הוא חוזר הביתה, אומר, תשמע, חזר וישב המן ביום ההוא שמח וטוב לב, הוא נכנס הביתה, והכל בסדר. כל זה לא שווה לו. מה? קודמת שהוא רואה את מרדכי יושב בשער המלך ולא קורע ומשתחווה, לא שווה לו כלום. מה אמרה לו הרבנית זרש? אני סתם רוצה לעצור לשנייה אחת. אמר לי יהודי השבוע רעיון יפה. הוא סיפר לי שהוא שכב, לא עליכם ולא על אף אחד מישראל, ולא עלינו ולא אף אחד מישראל. הוא שכב בבית חולים, במחלקה אונקולוגית. נו, הוא אומר, הגיע אליו יהודי אחד, וראה שהוא היה במצב רוח מדוכדך. היה במצב רוח מדוכדך, אמר לו, תשמע, אני רוצה לתת לך דבר, מתנה יפהפייה, שתשמור עליה הרבה שנים, ואתה תחיה לאורך ימים טובים ושנים. הוא היה אומר לו, בוא תשמע, אסתר המלכה מסכנת את החיים שלה, נכנסת לפני אחשוורוש, אחרי שמה? לא נקרא לבוא 30 יום. מה היא רוצה? יבוא המלך והמן היום אל המשתה. יפה מאוד. בשביל זה מסכנים את החיים על המשתה. שואל אותה אסתר, מה את רוצה? גם מחר. למה את לא גומרת את זה היום? מה את לא גומרת את זה היום? יאללה, תגמרי הכל, תגמרי, יאללה, נגמר. מה? מחר. אז חז"ל הקדושים אומרים, כיוון שכל העניינים של עמלק זה מחר, נכון? מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוקים בידי. עמלק זה מחר, יהודי זה היום, עמלק זה מחר. יפה מאוד. כמו שהיצר הרע עושה, מה הוא אומר? אני רוצה ללמוד, אומר לא היום, מחר. עזוב, היום כבר אתה עייף, בוא תתחיל מחר.
הכל אצלו למחר. למי צריך להגיד לא? הוא בא להגיד לך לחתור, תגיד לו לא היום, מחר. תלמד מהטכניקה שלו. הוא אומר, למה אסתר המכה לא אמרה באותו יום? אמר לו אותו יהודי, תשמע, אסתר ראתה את המן מגיע למשתה, שמח, מבסוט, הוא בא, אף אחד לא הוזמן, לא שר הביטחון ולא שר האוצר, מי אומר, רק הוא ההומון הזה, הוא הוזמן, הוא היחידי שהגיע, יפה מאוד, שמח, ברוך השם, היחידי שהזמין אותו. אמרה אסתר, אדם שנמצא בשמחה, אי אפשר לפגוע בו. אני צריכה אותו עם האף למטה. ברגע שיהיה אף למטה, יש סיכוי. לכן אמרה, מחר אעשה כדבר המלך, בואו נראה מחר. למחרת מה קרה בינתיים? בינתיים באותו לילה, הוא הלך שם את העץ, שעתנה לו זרש אשתו, מה אמרה לו? יעשו עץ גבוה, 50 אמה, ובבוקר אמור למלך, ויתלו את מרדכי על העץ, יפה מאוד. ובוא עם המלך אל המשתה, שמח! כך אמרה לו הגברת שלו, הרבנית זרש, כך אמרה לו. רבותיי, מה קרה באותו לילה? בלילה הוא נדדה, שנת המלך, מבקש להביא את ספר הזיכרונות, נו, מה לעשות באיש המלך? יאללה, הקיעו לבוש, והלבוש והצות, יעשו סיבוב. באותו יום הוא חוזר כבר בחזרה, מה קרה לו? אומרת לו זרש אשתו, אם איזה ראה יהודים, מה קרה? עכשיו הוא בא עם האף למטה, עכשיו זה זמן להיכנס בו. אם אתה אף למטה, זה הזמן. אמר לו, מה למטה מכאן? שאדם שנמצא בשמחה, שום דבר לא יכול לפגוע בו. אדם שנמצא בעצב, הכל קופץ עליו. ככה נתן לו אותו אדם רעיון יפה, שמחתי לשמוע את המקור. בא זרש אשתו ואומר אותו, יעשו עץ גבוה 50 אמה. מה זה 50 אמה? למה צריך 50 אמה? מה קרה? ב-20 אמה לא טוב? למה 50 אמה? הלכו לחפש בכל שושן הבירה עץ גבוה 50 אמה, ואין להשיג 50 אמה. אז מאיפה הביאו? הביאו מה? הביאו מ... היה להמן ילד, הילד הזה קראו פרשנדטה. פרשנדטה היה שר, היה ראש עירייה, איפה? היה ראש עירייה ב... היה בטורק, בקרדוניה, כך כתוב. היה מושל בקרדוניה. היות והיה מושל בקרדוניה, הוא לקח מתיבת נוח. מה היה בתיבת נוח? היה 300 אמה אורך התיבה, 50 אמה רוחבה, 30 אמה קומתה. אז מה הוא עשה? לקח עץ גבוה 50 אמה מתיבת נוח והביא אותה לשם, שמעתם? הלך הראש העיר הזה, פירק את תיבת נוח, והוציא משם קרש של 50 אמה, ומה-50 אמה הזה הוא עשה את העץ הזה גבוה 50 אמה. יוצא רבותיי, שהתוכנית המקורית הייתה על מה לתלות את מרדכי, התוכנית המקורית הייתה לתלות אותו על קרש מתיבת נוח. לבסוף לא את מרדכי תלו על העץ מהקרש של תיבת נוח, אלא את הומון תלו על העץ הזה. אתה מוצא שמה? שנוח נמצא כאן בפרשה, תרצה או לא תרצה, התיבת נוח שבה היה נוח במשך שנה שלמה, התיבה הזאת שימשה לבסוף להמן. וכל אחד שואל את עצמו, מה הקשר בין המן לבין תיבת נוח? על זה אנחנו בעזרת השם רוצים לדבר, ובעזרת השם נמצא כאן כמה יסודות מאוד מאוד יפים, עד כמה שידנו מסקת בסייעתא דשמיא. כדי להבין את הדברים, בואו נציג כמה וכמה שאלות, ומן השאלות האלה נוכל אחר מכן לבנות את היסוד. חז"ל הקדושים מספרים לנו, בשעה שהמן הפיל פור רוע גורל, ברגע שהוא הפיל את הגורל, כולנו יודעים למה נקרא הדבר, החג הזה בשם פורים. אם פור הוא נקרא גורל, צריך לקרוא לחג הזה פור. למה קוראים לו פורים? בגלל שהמן הטיל שתי גורלות, על הימים ועל החודשים. יש כאן שני כללים, ימים וחודשים. מה זה הימים והחודשים שיש לנו כאן? כולנו צריכים לדעת שאם אתה שם בפתק, בקלפי אחד, אתה שם פתק שכתוב בו 30 ימים, ובצד השני יש לך 12 חודשים, זה לא נקרא גורל. כשאתה מוציא כאן פתק אחד וכאן פתק אחד, כתוב לך 25, וכאן כתוב ניסן, אתה יודע שהכוונה לחפה בניסן. זה לא גורל. מה עשה המן כדי לדעת שבאמת הקדוש ברוך הוא מסכים איתו? הוא לקח קופסה וכתב עליה 355 ימים. 355 פתקים, ובשני 12 פתקים של חודשים. אמר המן, אם אני מוציא חודש ניסן ויוצא לי 25, סימן שזה מתאים. למה? כי 25, ב-30 יום הראשונים של החודש, יש 25. אבל אם אני מוציא ניסן בקלפי אחד, ואני מוציא מספר 136 בצד השני, זה לא מתאים. למה? כי 136 יכול להיות רק אחרי 5 חודשים, לא יכול להיות 136 בחודש הראשון. אמר, בוא נראה, אם מתאים החודש, מתאים לזה. הוציא,
ויצא לו חודש אדר ביחד עם המספר שתואם ל-13 בחודש אדר. יופי, לכן הפלפור הוא הגורל. הפלפור גם על היום וגם על החודש, נכן נקרא פורים. יפה מאוד. ברגע שנפל הפור על חודש אדר, כתוב בחזל, שמח המן שמחה גדולה. למה? הוא אמר, המזל של החודש הזה הוא מזל דגים. דגים הטבע שלהם לאכול אחד את השני. אמר המן, אם הדגים הטבע שלהם לאכול את השני, אז אני אוכל את היהודים. כך הוא אמר, אני אוכל את עם ישראל. אמר לו הקדוש ברוך הוא, חמוד שלי, לא תמיד דגים אוכלים אחד את השני, אבל לא בטוח שאתה תאכל אותם. יכול להיות שהם יאכלו אותך, זה לא חייב להיות שאתה תאכל אותם. הם אוכלים אחד את השני, אבל מי אמר לך שהאכילה תהיה בכיוון שלך? אולי הם יאכלו אותך? ככה כתוב בחז"ל. טוב, עוד דבר הוא שמח שמחה גדולה, מה? שהוא ראה שמשה רבינו נפטר בחודש אדר, והוא לא ידע שמה? שהוא גם נולד. יפה מאוד. האומון הזה סותר את עצמו, כי כשנפל הפור הוא בדק את חודש חשוון, הוא אמר חודש חשוון לא ילך. למה? כי היורצייט של שרה אמנו זה בחודש חשוון. אני תמיד ידעתי שהיורצייט של רחל אמנו בחודש חשוון, הוא כותב שרה אמנו נפטרה בחשוון, לא יודע מאיפה המן יודע, אבל בכל אופן המן, אתם יודעים, הוא היה משרת של מרדכי, הוא ידע את כל היורצייטים. זה לא ברור לי שבאמת שרה אמנו נפטרה שמה, יכול להיות שזה רחל, רק הוא ידע איזה אמא, הוא לא ידע אם זה זה וזה, בכל אופן, כך כתוב שמה. טוב, אלה הדברים שכתובים שם במדרש, אמר שרה. כששרה אמנו נפטרה, הוא אומר לא ילך, יש להם את הזכות של שרה אמנו. יוצא שזמן פטירה זה זמן של זכות. שמגיע לפטירתו של משה רבינו, מה הוא אומר? זה עכשיו אני אצליח להתגבר, כי זה יורצת של משה. אז תחליט, יורצת זה כן טוב או יורצת זה לא טוב? שאלה ששואלים מפרשי המדרש בהרחבה גדולה ביותר. טוב, רבותיי, בוא נלך הלאה. באה הגמרא בחולין, דף קלט, שואלת הגמרא, משה מן התורה מניין? איפה משה? משה בתורה, איפה מופיע משה? שנאמר בשגם ובשר, והוא ימיו 120 שנה. בשגם, אותיות משה, אותו דבר. והוא ימיו 120 שנה, משה רבינו חי 120 שנה. הקדוש ברוך הוא גם ריחם על דורו של נוח, והמתין להם 120 שנה, מגיל 480 של נוח עד גיל 600, יש לך שם 480 שנה, אלה הדברים שכתוב. אומרת הגמרא, המן מן התורה מניין, איפה כתוב המן? שנאמר המן העת. יפה, ממשיכה הגמרא, אסתר מן התורה מניין? שנאמר ואנוכי אסתר אסתיר פניי. מרדכי מן התורה מניין? שנאמר מורדור, ומתרגמינן מרא דחיא. הלאה, אנטיוכוס מן התורה מניין? לא ממשיכים. למה אתם לא שואלים על אנטיוכוס? איפה אנטיוכוס? אין לך, לא מחפשים אותו. ואיפה מי? מתתיהו כהן גדול אתה גם לא מחפש, וגם את יהודית אתה גם לא מחפש, אז למה אתה מחפש אותם? למה אתה צריך את המן מן התורה מניין, ואסתר מן התורה מניין, ומרדכי מן התורה מניין? והשאלה עוד יותר קשה, נגיד שאתה מחפש אותם, אז למה אתה מחפש את משה רבינו? יוצא שמה? שמשה ומרדכי והמן ואסתר זה קבוצה של ארבע, שכל נס הפורים נעשה על ידי ארבעה. זאת אומרת, משה, מרדכי, אסתר, כאשר המן הוא זה שגזר את הגזרה. ולכן מחפשים את משה רבינו. למה מחפשים את משה? כי משה הוא חלק בלתי נפרד ממה ששייך לנס הפורים. ואני רוצה בעזרת השם להסביר את הדברים, מה משה רבינו שייך לעניין הזה ואיפה הוא מתחבר. כדי שניכנס לנושא, בואו נציב כמה וכמה שאלות ברשותכם. באסתר הבא, פרשה ז', אות י"ט, אומרים חז"ל, לאחר שהשטן בא וקטרג, כידוע לכולם, הוא קטרג, ואמר שישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים, הוא פנה לקדוש ברוך הוא, ראית, הלכו למשתה, וקלקלו שמה, וחטאו שמה, ובא השטן לקדוש ברוך הוא בטענות, ואמר, ראית? והקדוש ברוך הוא מאוד מאוד כעס על מה שעם ישראל הלכו למשתה, והוציא גזירת כליה על עם ישראל. הביא איגרת, אמר לשטן להביא איגרת, וחתם גזירת כליה על עם ישראל, רחמו ליצילנו. היה שם אליהו הנביא, ואליהו הנביא ראה שחתמו גזירת כליה על עם ישראל, מה הוא עשה? אומר המדרש, רץ אליהו הנביא זכור לטוב בבהלה אצל אבות העולם, ואצל משה בן עמרם, ואמר להם, עד מתי אבות העולם רדומים בשינה? עד מתי אתם רואים יש זירה להשמיד, להרוג ולאבד את כל האלים, ואתם לא עושים שום דבר? ואין אתם משגיחים על הצרה שבניכם שרויים בה, כי מלאכי השרת, חמה ולבנה, כוכבים ומזלות, שמיים וארץ וחוצבי המרום, בוכים במרום, מוחים במרר, ואתם עומדים מנגד ואינכם משגיחים. בא אליהו הנביא לאברהם, יצחק, יעקב, משה רבינו, ואומרים, רבותיי, יש זירת כליה על עם ישראל, אתם לא עושים כלום. למה אתם נמצאים בשקט? לא פועלים שום דבר. ככה הם שואלים. אמרו לו, מפני מה? מה הגזירה? מה קרה?
אמר להם, מפני שנהנו מסעודתו של אחשוורוש. היות שנהנו מאחשוורוש, נגזרה עליהם גזרה שמעלה חלותם מן האדמה, ולאבד את זכרם. אמרו לו אברהם, יצחק ויעקב, אם הם עברו על דת הקדוש ברוך הוא ונחתמה גזרתם, מה אנחנו יכולים לעשות? אם נחתם, נגזר. אמרנו, אין לנו מה לעשות, נחתם ונגזר, אין יותר מה לעשות. יפה מאוד. מה עשה אליהו הנביא? הלך מיד למוישה רבינו ואמר לו, היי, רואה נאמן, כמה פעמים עמדת על הפרת ישראל, וביטלת גזרתם לבלתי השחית, שנאמר, לולא משה בחירו, עמד בפרת לפניו להשיב חמתו מהשחית. מה תענה לצרה הזאת? שואל אליהו הנביא את מוישה רבינו. כי באו בנים עד מוות, באו בנים עד משבר. הוא אמר לו מוישה, שואל אותו מוישה רבינו, כלום יש אדם כשר באותו דור? יש מישהו כשר? אמר לו יש, הוא שמו מרדכי. אמר לו לך ועודיו, לך תגיד לו, זה מה שנגמר כפסוק, מה כתוב בפסוק? ומרדכי ידע את כל אשר נעשה. מאיפה הוא ידע את אשר נעשה? מי יגיד לו? בעל החלום יגיד לו. יפה. הוא אמר לו, לך ועודיע, כדי שיעמוד הוא בתפילה מלמטה, ואני מכאן מלמעלה, ונבקש רחמים על ישראל. לפני הקדוש ברוך הוא, אמר לו אליהו הנביא, רואה נאמן, כבר נחתמה איגרת כליה על ישראל, מה לעשות, זה כבר נחתם, זה כבר אחרי יום כיפור, נחתם עליהם, מה עושים? הוא אמר לו מוישה, לך תבדוק אם בטיטי חתומה או בדמי חתומה, בבקשה תלך לבדוק. חזר בחזרה ואמר לו בטיטי חתומה, לא בדם. אמר לו מוישה רבינו, לך והודיע למרדכי, מילד הלך והודיע למרדכי, ולכן מה שכתוב למטה, מרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, ולבא שק, ויצעק זעקה גדולה ברחוב העיר. יופי, עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה, למה אבות הקדושים לא עושים כלום? מה אומר לאברהם יצחק יעקב? אם נחתמה גזרה, מה אתה רוצה שאנחנו נעשה? כלומר, אני לא יכול לעשות שום דבר, כבר חתם. לא הבנתי. בסדום שהקדוש ברוך הוא בא ואמר לך, שאנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, מה אמרת לו? אולי 50, אולי 45, אולי 40. מה, למה אתה לא אמרת? נחתם, נחתם, אני יכול לעשות, זה כבר חתום. לא, נחתם, הלכת לבקש רחמים. ועל זה נקרא בפסוק מה? אהבת צדק ותשנא רשע. אומרים לך שהילדים שלך נחזר עליהם כליה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים בכל מלכות אחשוורוש. לא עושה כלום? כלום לא עושה. איך אפשר להבין דבר כזה? ככה נשאלת השאלה. רבותיי, נפלא ביותר. בוא נשאל שאלה נוספת. כתוב, ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, ביום השלישי אסתר לבשה מלכות. שואלים חזל, מה זה ותלבש מלכות? ותלבש בגדי מלכות, מה זה מלכות? חזל, מכאן שלבשה רוח הקודש. אני לא יודע איך מלבישים רוח הקודש, אבל יש כנראה צדיקים שיודעים איך מלבישים רוח הקודש. כתוב, ותלבש אסתר מלכות, לבשה רוח הקודש. שואלים חזל, למה ביום השלישי? למה ביום השלישי? אומר תוספות במקום. בזכות תוירו נביאים וכסובים, הנה מבזכות כהנים לוויים וישראלים, הנה ממשה אהרון ומרים, הנה משלישית למתן תורה. שמעתם ארבע דוגמאות של תוספות. מה חסר פה? מה חסר פה? בעזרת השם בעוד 5 שבועות, כי היום הזה בעזרת השם ליל הסדר, בעזרת השם, יופי, עכשיו נמצאים בדרך חזרה מירושלים, היינו שם בעזרת השם בחג, הקרבנו קורבן פסח ואכלנו שם כזית בירושלים בעזרת השם השנה. מה אתה מסתכל? ודאי השנה אנחנו בירושלים, ברוך השם. אני כבר התחברתי למישהו שיש לו כבשים, אני מנוי אצלו על הסג, גם אני, גם הילדים שלי, אני כבר סגור, יש שם מוכן, כבר יש לי עץ אחד של שיפוד וככה תצלוט אותו בעזרת השם. טוב, הכל מוכן, יבוא משיח צדקנו במהרה בעזרת השם, ואנחנו נשיר בסוף ליל הסדר. מה נשיר? אחד, יופי, ברוב, אתם מכירים. שלושה, אני יודע. מה שלושה? אבות, למה אתה לא אומר? שלושה, תורה נביאים כתובים. שלושה, משה, אהרון ומרים. חסר לך מה? לא. שלושה אבות. שאומרים לך שלושה, למי הכוונה שלושה? תמיד זה אבות. אומר תוספות, למה ביום השלישי? משה, אהרון ומרים. למה שישי? כהנים לוויים ישראל. תגיד, דבר ראשון, אברהם, יצחק ויעקב. לא, מה תוספות שכח? הוא לא שכח. תוספות אמר, האבות לא קשורים לתיק הזה. בתיק של אסתר ומרדכי, האבות לא נמצאים כאן. רבותיי, מה קרה? התפטרו? מה מונח כאן ביסוד הזה? בוא נלמד, ניכנס לתוך הסוגיה, ויש לנו מתנה יפהפייה, בעזרת השם ליום הפורים. שימו לב. הזוהר הקדוש כותב,
בתיקון הזויה, כותב הזוהר הקדוש, פורים התקריית על שם יום הכיפורים. אומר הארי הקדוש, דע לך, שקדושת יום הפורים גדולה יותר מיום הכיפורים. לא פחות ולא יותר. עד כדי כך שיום הכיפורים הוא כמו פורים. זה כף הדמיון. כפורים, המעלה הזאת שיש לך ביום הפורים יותר גדולה ממעלת יום הכיפורים. פלאי פלאות. כותב לנו רבנו ירוחם ממיר, בדעת חוכמה ומוסר, עצם הידיעה הזאת שיום הפורים יותר גדול מיום הכיפורים, מספיקה כדי לדעת שיום הפורים זה יום גדול מאוד. עצם הידיעה הזאת נפלאה ביותר. עד כאן דברי רבי ירוחם ממיר. רבותיי, כל אחד שואל את עצמו, מה יש לך יום כיפור? אתה 40 יום מתכונן. 40 ימים אתה מתכונן ליום כיפור. אתם יודעים איך נראה בית הכנסת ביום כיפור, אה? כולם עם הטליתות, אף פה אתה לא רואה אותו בכלל, שאף אחד לא יראה את הפרצוף שלו. זה מכוסה עד נעילה, פתאום אומרים מסר ברוך השם. עד היה מכוסה כל היום כולו. יום כיפר, פחד אלוקים יש עליו, יפה מאוד. פורים, גם כן כולם מכוסים. עם מסכות אבל, ברוך השם. הכל בסדר גמור, כולם בשמחה וססון. מה אתה אומר, שיום הפורים יותר גדול מיום... איך אתה משווה בכלל? איך אתה יכול להשוות את הדברים האלה? בא הגאון מווילנה, ואומר דבר פלא. אני אסביר לך מה הקשר בין פורים לכיפורים. כולנו מכירים גמרא במסכת תענית דף חבב, אומרת הגמרא, לא היו ימים טובים לישראל, כ-15 באב וכי יום הכיפורים. אומרת הגמרא, בשלמה, יום הכיפורים, יום מחילת עוונות ויום קבלת לוחות שניות. אבל ט"ו באב, מה קרה? יוצא שהיום שבו קיבלנו לוחות שניות, מתי זה היה? ביום הכיפורים, אז קיבלנו את הלוחות השניות. רבותיי, שקיבלו את הלוחות השניות, כולם היו בתענית. עם ישראל היה בתענית של יום הכיפורים, כמו שכתוב בתנת ואליהו רבה, בהרחבה גדולה מאוד. עם ישראל היה בתענית, ובכו כל היום, ובכו לקראת משה רבינו, כשהוא ירד מן ההר, זלגו עיניהם של כולם דמעות, תקראו תיאור מצמרר שמופיע בתנת ואליהו. אומר הגאון מווילנה, יום קבלת הלוחות, עם ישראל בכה, עם ישראל היה בתענית. יום הפורים לעומתו, כתוב בחז"ל, שבשעה שהקדוש ברוך הוא נתן תורה לעם ישראל, הוא כפה עליהם הר כגיגית. ואמר, מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, שם תהיה קבורתכם. אומרים חז"ל, מכאן היה מה? קבלת התורה בכפייה, זה מה שהיה. מתי עם ישראל קיבל את התורה באהבה? בפורים. קיימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם. שואל הסבא מכלם, מי אמר לך שקיבלו באהבה? מי אמר לך? אומר הסבא מכלם, דע לך, אין דבר כזה שאדם מוסיף על עצמו מצוות אם הוא לא אוהב אותם. קיבלו גם משלוח מנות, גם מתנות לאביונים, גם משתה ושמחה, גם קריאת מגילה. מי שלא אוהב, לא מוסיף עוד מצוות. ומה אתה מוסיף? אחד שאוהב את המצוות, מוסיף אותם. אז מאיפה קיימו וקיבלו באהבה? מאיפה אתה יודע שהיה באהבה? באהבה קיבלו אותה, בגלל מה? בגלל השמחה הזאת שהיה בקבלת המצוות, כך אומר רש"י, להראות את קבלת התורה בשמחה. עד כאן הדברים שכותב רש"י, להראות לך מאהבת הנס, מגודל הנס של פורים, קיבלו את התורה באהבה. אומר הגאון מווילנה, יוצא שביום הכיפורים קיבלנו לוחות, אבל קיבלנו לוחות בתענית ובבחייה. מתי זה התשלום של קבלת התורה בשמחה? מתי אתה משלים את הסעודה של קבלת התורה? הסעודה של קבלת תורה זה בפורים. יוצא שמה שקיבלת ביום הכיפורים, את קבלת הלוחות השניות שהיה בתוך תענית, ההשלמה שלו, איפה היא? ההשלמה שלו בפורים. לכן אתה אומר שיום הפורים הוא יותר גדול, למה? יום הכיפורים זה קבלת התורה, כביכול בעירה, מעירת יום הכיפורים. בפורים זה קבלת התורה מאהבת הנס, אומר רש"י. עבודת השם באהבה גדולה יותר מאהבת השם בעירה. לכן פורים יותר גדול מיום הכיפורים. עד כאן לדברי הגאון מווילנה, ויש לנו כאן חיבור נפלא בין יום הפורים ליום הכיפורים. אפשר עוד להרחיב בזה, אבל נסתפק בזה. בספר שנקרא בשם ויושת המלך, ואותו דבר בספר שרביט הזהב, שניהם הולכים בקו אחד מאוד מעניין, והקו הזה באמת דבר נפלא ביותר שנוסיף עליו כמה וכמה יסודות. הזכרנו בשבוע שעבר פרשת תרומה, שמספר התרומות שנדרשו להביא למלאכת המשכן, כמה הם? אומר רש"י, כשתדקדק כמה תמצא? 13. כך כותב רש"י. אומר הספר הזה שרביט הזהב, הוא כותב דבר פלא, בוא ותראה שכל ענייני הפורים סובבים מסביב לספרה 13. איפה אתה מוצא את זה? אומרת התורה,
אומרת המגילה, מתי נקראו הסופרים להוציא את הגזרה, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים? ביום 13 לחודש ניסן. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון, ב-13 בו, ויכתב ככל אשר ציווה המן, מה ציווה? לכתוב עליהם, להשמיד, להרוג ולאבד. מתי זה היה? י' ג' ניסן. מתי אותו יום נשלחו הספרים החוצה? מה היה כתוב במכתב? היה כתוב, ונשלוח ספרים ביד הרצים אל כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ועד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב-13 לחודש 12, הוא חודש אדר, הוא שללם לבוד. אז מתי נפל הפור? על 13 לחודש 12, על ניסן שנה הבאה, בעוד 11 חודשים, ב-13 לחודש 12 הוא חודש אדר. אומר הירושלמי, מסכת מגילה, פרק א' הלכה ה', אותו דבר יערות דבש, חלק א', עוד ג', כותב הירושלמי, דע לך שאותו שנה שנפל עליה הפור, הייתה שנה מעוברת. ואם הייתה שנה מעוברת, אז מתי נפל הפור להרוג את היהודים? באדר שני. אדר שני זה החודש ה-13. אז מצאת עוד 13. יפה מאוד. רבותיי, יש לנו כבר 3 פעמים 13. רבותיי, הבן יהוידע ספר את מספר הפתיחות שיש בגמרא במסכת מגילה, בדף י"א, עמוד ב', מביאה שהגמרא. התנא הזה פתח ככה, המורה הזה פתח ככה, זה פתח ככה, זה פתח תחת הצוץ יעלה בראש ותחת הסרפד יעלה הדס, זה פתח כי מי גוי גדול אשר לא אלוקים קרובים אליו כהשם אלוקינו. כל אחד פתח, הוא ספר שיש שם 13 פתיחות. שוב פעם 13, מה זה ה-13 הזה? רבותיי, בעזרת השם, ביום שני בלילה נברך 3 ברכות לפני תחילת המגילה. מה נברך? ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו מצוותיו וציוונו על מקרא מגילה. כמה יש לנו? 13. ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן, שוב פעם 13. שתי הברכות שיש לך, 13. יפה מאוד. שחיינו, לא מתאים לעניין. טוב, רבותיי, למדנו כאן עוד פעמיים 13. שמת לב שהנושא של המגילה סובב מסביב למה? הכל סובב מסביב למספר 13. זה המספר. והשאלה, מה מונח כאן במספר הזה שמספר 13? רבותיי, בעזרת השם ליל הסדר, אנחנו נשיר בסיום ליל הסדר, נשיר את הפיוט שאמרנו, אחד מי יודע. ושם מגיעים לסוף 13 מי יודע. מה זה 13? מידיה. מה זה מידיה? מידיה זה 13 מידות של רחמים, או 13 מידות שהתורה נדרשת בהם. תניא רבי שמואל אומר. מה? התורה נדרשת ב-13 מידות. יפה מאוד. מי שיודע, הארי הקדוש מחבר את שניהם. הוא אומר שהשם השם כל רחום וחנון, המידה כל היא כנגד קל וחומר. כמו שמוישה רבינו אמר, כל נע רפן עלה, ומה עשו קל וחומר, מה? אם ירוק ירק בפניה, אז יוצא שהמידה הזאת של כל היא כנגד קל וחומר. כך כתוב בארי הקדוש בהרחבה גדולה. רבותיי, אז 13 זה 13 מידות של רחמים. עד כאן. פרשת שבוע הבא, פרשת כי תשא, אומרת התורה, ויאמר השם אל משה, ראיתי את העם הזה, והנה העם כשעורף הוא, ואתה הניחה לי, ואיחר אפי בהם, ואכלם ואעשה אותך לגוי גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה לכלות את עם ישראל בגלל חטא העגל. משה מתחנן לקדוש ברוך הוא, ויחל משה את פני השם אלוקיו, ויאמר, למה השם יחרה אפך בעמך? בעזרת השם יום שני, תענית אסתר, נקרא את זה פעמיים, גם בשחרית, גם במנחה, נקרא ויחל משה. אומרים חז"ל, מה הקדוש ברוך הוא גילה לו כאן? גילה לו את י' ג' מידות של רחמים. איפה זה כתוב? ויעבור השם על פניו, ויקרא, השם השם כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. אומר רש"י, פרשת כי תשא, פרק ל' ג', פסוק י"ט, ויאמר אני אעביר כל טובי על פניך, הגיע השעה שתראה בכבודי מה שארשה אותך לראות, לפי שאני רוצה וצריך ללמדך סדר תפילה. מה סדר תפילה? שנצרחת עכשיו לבקש רחמים על ישראל, מה הזכרת לי? את זכותם של אבות, כך נקרא בעזרת השם ביום שני, זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך, אשר נשבעת להם בך. הזכיר את אברהם, יצחק ויעקב. אומר רש"י,
אמר לו משה, אם אתה הולך להרוג אותם ולזרוק אותם לאש, תזכור את הזכות של אברהם אבינו שנשלח לאור כשדים. אם אתה הולך לשחוט אותם, תזכור את הזכות של יצחק אבינו שפשט את צווארו על גבי המזבח. אם אתה הולך להגלות אותם, תזכור את יעקב אבינו שגלה לחרן. לכן הוא הזכיר מה? זכור לאברהם, ליצחק ולישראל עבדיך. יפה מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כסבור אתה, שאם תם הזכות אבות אין עוד תקווה. מה אתה חושב? הזכרת עכשיו את אברהם, יצחק ויעקב. מה יהיה כשיגמר זכות אבות? ייגמר זכות אבות. יום אחד ייגמר הרזרבה. איך? אברהם אבינו אחרי מלחמת המלאכים, מה הוא אומר? גמרתי את כל הזכויות שלי. קטונתי, אין יותר זכויות. אין, נגמר. למה? אמר גמר, גמרתי, עשיתי מה? נלחמתי נגד מיליוני חללים, לקחתי חוד, זרקתי, נהיה חיצים, גמרתי את הזכויות. מה אמר לו קדוש ברוך הוא? אל תירא אברהם, שכרך הרבה מאוד. אברהם אבינו חשב שעל פעולה אחת שהוא עשה, הוא גמר את יצחק הזכויות, אין לו יותר זכויות. עד שקדוש ברוך הוא אמר, אין לך מה לדאוג, יש לך עוד מספיק זכויות. עד כאן הדברים. אומר לה קדוש ברוך הוא, מה יהיה שיגמרו הזכויות? מה יהיה? יגמרו הזכויות. מה תעשה? אני אעביר טובי על פניך על הצור, ואתה צפון במערה. וקראתי בשם השם לפניך, ללמדך סדר בקשת רחמים על ישראל. אף אם תכלה זכות אבות, כסדר הזה אתה עושה, מעוטף וקורא י' ג' מידות של רחמים, ומלמד את ישראל לעשות כן. ועל די שיזכירו לפניי, רחום וחנון, יהיו נענים כי רחמי אינם קלים. שמעתם מה הקדוש ברוך הוא לימד אותו? יבוא יום ולא יהיה יותר זכות אבות. קלה זכות אבות. מתי זה קלה? מחלוקת אם נגמרה זכות אבות או לא. נלך לשיטה של שמואל בגמרא בשבס, דף נוני, תמה זכות אבות. נגמר זכות אבות, אין יותר זכות אבות. כך כתוב בסברה, מתי זה תמה זכות אבות? לא ניכנס, אני רק רוצה להזכיר מקור אחד, מתי נגמרה. אתם יודעים מתי נגמרה? כשנחרב הבית הראשון, תמה זכות אבות. אין יותר זכות אבות. אתם יודעים מה זה זכות אבות? יש כרטיס אשראי, אתם יודעים מה זה כרטיס אשראי? יש בעיה, מה אתה עושה? אתה בא, בסופר, אתה מעביר, הכל בסדר גמור. גם כן ויעבור, אתה גם כן מעביר. יפה מאוד. מה אתה עושה אם אתה, כרטיס אשראי שלך כבר גמר, נכון? יש לך תקרת אשראי, בעזרת השם, 15,000 יש לך תקרת אשראי. אתה בא לשם, קנית עגלה לפורים ב-3,000 שקל, יש לך משלוחי מנות, ברוך השם, אתה מביא כל מיני דברים טובים למלמדים ולשכנים, אתה מביא, ברוך השם, מעמיס 3,000 שקל, בא מבסוט, שתי עגלות, סוחב אותם גם לסעודה שלך, קולה וזירו, ואתה סוחב את כל העבודה זירו, סוחב איתך, והכל בסדר גמור, נכנס בתוכו, מגיע לשם, מעביר הכל ועושה פשיפ, ויש צפצוף, זה טוב. מה זה? הוא אומר, לא עובר. לא עובר. ואז הוא מנקה אותו עוד פעם, 3 פעמים, אולי שפשף לו בתחנת דלק. זה טוב, לא עובר. ומה עושים? הוא אומר, לא יודע מה זה, הקופה, הוא אומר, אני לא יודע. תחזיר הכל בחזרה, שים במדפים, יאללה, הבא בתור. מה זה? נגמר הכרטיס אשראי. מה עושים? אומר הקדוש ברוך הוא למשה, יבוא יום ייגמר, הכרטיס אשראי ייגמר. מה עושים? אם ייגמר הכרטיס אשראי, יש כרטיס אשראי רזרבי. אתה יודע איך קוראים לו? השם, השם, כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד באמת, נושא חסד לאלפים, נושא אבון. תזכור, זה הקוד של כרטיס אשראי חדש. כרטיס אשראי חדש נקרא י' ג' מידות של רחמים. למה זה נגמר? בסוף בית ראשון, כשנחרב הבית, שם ראיתי או שמעתי, ואני לא זוכר ממי. ולא זוכר איפה. לא שלי ודאי. כתוב בחז"ל הקדושים, הזוהר, זה המקור של זה. כתוב בחז"ל, בפרשת ויצא, שיצא יעקב מנו ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה. מה כתוב שמה? כיוון שיעקה יעקב מבית שבע, מה כתוב? פנה. הודעה, פנה. פנה הדרה. מה זה פנה הודה, זיווה הדרה? כותב הזוהר הקדוש, זכותו תגן עלינו, כותב הזוהר, דע לך, שאברהם, יצחק ויעקב תקנו את חטא אדם הראשון. בחטא אדם הראשון היו 3 חלקים, של עבודה זרה, של גיירה, שפיכות דם, אם לא ניכנס כרגע להסביר את הדברים. 3 חלקים. אברהם הובינו תיקן עבודה זרה, איפה? הוא נזרק לתוך כבשן האש באור כשדים, ושם הוא נצרב, ופסילי אלוהיהם, תשרפון באש, הוא נזרק באש. יצחק אבינו תיקן שפיכות דמים, איפה? פשט את צווארו על גבי המזבח ותיקן שפיכות דמים. יעקב אבינו מה תיקן? גילוי עריות. בגיל 84 הוא אומר כוחי וראשיתוני, הוא תיקן גילוי עריות.
יוצא שאבות הקדושים תקנו עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים. הבית הראשון מפני מה חרב, אומרת הגמרא ביום מדפתת, למה חרב הבית? על עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים. באותו רגע שבית המקדש נחרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, אז זכותם של אברהם אבינו שביטלו את החטא של אדם הראשון שהיה עבודה זרה, גילוי עריות שפיכות דמים, אז הזכות של אברהם, יצחק ויעקב נגמרה, אז תם הזכות אבות, לשיטתו של שמואל. יפה מאוד. אתם רוצים לראות שזה נכון? ניתן לכם כמה ראיות שזה נכון. רבותיי, נחרב הבית. קראתם פעם מגילת איכה? ודאי שכן, השנה כבר לא יצטרכו לקרוא, כי השנה יבוא משיח בעזרת השם. אנחנו בעזרת השם נהיה בירושלים כבר, אז אנחנו ניקח את מגילת איכה, רק נלמד זיכרונות העבר, אבל לא, זה לא יהיה. אמרנו, בעזרת השם עכשיו נלמד רק דברים טובים בעזרת השם, בסייעתא דשמיא. רבותיי, כשנחרב הבית, הגיע ירמיהו הנביא, הוא יצא לגלות לבבל, הוא חוזר בחזרה מבבל לארץ ישראל, הוא חוזר לארץ ישראל, הוא הגיע פעם ראשונה לבניין בית המקדש החרוב, יושב שם בפרס בבכי. אמר לה הקדוש ברוך הוא, ירמיהו, ירמיהו, אתה לא יודע לבכות, תלך בבקשה לחברון, תעיר את אברהם, יצחק ויעקב, הם יודעים לבכות. לך בבקשה, תעמוד על גדת הנהר, תגיד למשה רבינו, הוא יודע לבכות, תעיר אותם. הלך ירמיהו, אמר, אבות הקדושים, תקומו, הקדוש ברוך הוא רוצה לדבר איתכם. מה קרה? לא יודעים. הוא רוצה לדבר איתכם, הוא פחד שיגידו לו, למה ירמיהו, אתה לא הצלחת? אמר, לא יודע, הוא קורא לכם. הלך לנהר, אמר, משה, משה, בוא! מה קרה? אמר, לא יודע. נפגשו למעלה אברהם, יצחק ויעקב, משה רבינו, ליד כיסא הכבוד. שואלים, רבונו שלום, מה קרה? אומר, נחרב הבית, וסילקתי את הילדים מהארץ. אומר, למה? אומר אברהם אבינו, רבונו שלום, תזכור! בגיל 100 נתת לי בן, בגיל 137 אמרת לי, קח אותו ועלהו לעולה. ואני אכלתי לשאול אותך, רבונו שלום, לא הבנתי. אמש אמרת לי, כי ביצחק יקרא לך זרה. עכשיו אתה אומר לי, עלהו לעולה? מה עשיתי? סגרתי את הפה, עשיתי את עצמי כאילם, לא יפתח פיו. לא שאלתי שום דבר. לא תזכור לי זאת, זה לא תרחם על בניי? והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יצחק אבינו, אומר ריבונו של עולם, אתה יודע? אבא בא אליי, אומר לי, יצחק, הקדוש ברוך הוא אמר לי לשחוט אותך. אומר לי, שחוט אותי, למה הוא לא אומר לי ישיר, למה דרכך? אומר ככה, הקדוש ברוך הוא אמר, טוב, נשכבתי על המזבח, אמרתי, אבא, תקשור אותי חזק, למה? אני בן 37, אני יכול לזוז, שלא יפסל הקורבן. פשטתי את צווארי כיונה, ריבונו של עולם, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא יעקב אבינו, ואומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה יודע מה זה לגדל 12 ילדים בבית של עובד עבודה זרה. אצל לובון הזה, כל הבית שלו מלא טרפים, מלא מחשפים, הכל היה לו שם, הכל כישופים היה לו, הבית הזה מלא טרפים, שם גידלתי 12 ילדים כמו פרחים, שמרתי עליהם כמו שתרנגולת שומרת על האפרוחים שלה, לא תרחם עליי ולא תרחם על בניי, הקדוש ברוך הוא לא עונה לו. בא מוישה רבינו לפני כיסא יעקב עויד, ומוישה רבינו מחזיק בידיים שלו את עם ישראל ואומר, ריבונו של עולם, בגיל 80 באת אליי ואמרתי, לך תנהיג את עם ישראל. לקחתי אותם 40 שנה כאשר עיסה אומן את היונק. ריבונו של עולם, לא תזכור לי זאת ולא תרחם על בניי, והקדוש ברוך הוא לא עונה לו. לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב, לא משה. מי? באותה שעה באה רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר, ריבונו של עולם, אתה יודע שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה ועבד בשבילי לאבא 7 שנים. וכשהגיע הזמן נישואי לבעלי, אז תביא להחליפני, ושמה את אחותי במקומי. ואני, שראיתי שאחותי יוצאת לבושה ולחרפה, מה עשיתי? הלכתי ומסרתי את הסימנים לאחותי. ומה אני שאני בשר ודם, עפר ואפר? לא קינאתי בשרה שלי ולא עשיתי לבושה ולחרפה. אתה מלך אל חי וקיים, מפני מה קינאת לשרה שלך? באותה שעה, מה אמר הקדוש ברוך הוא? בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם, שנאמר, כה אמר השם, מיני קולך מבכי ועינייך מדמעה, כי אשכר לפעולתך ויש תקווה לך איתך ושבו בנים לגבולם. לא אברהם, לא יצחק, לא יעקב. למה? למה? למה לא עוזר? עקדת יצחק, שום דבר לא עוזר. למה לא עוזר? אתה יודע למה לא עוזר? כי תמה זכות אבות. בחורבן הבית נגמר זכות אבות. אני לא יכול להציל את הילדים. אתה לא יכול. הכרטיס אשראי שנקרא זכות אבות נגמרה. אם תמה נגמרה, אתה לא יכול לעזור. אם ככה, מה עושים? מה עושים כשאתה לא יכול לעזור? צריכים להביא זכויות מבחוץ. את מי? את רחל אמנו. יש את הזכויות.
מסרתי סימנים. מה זה יותר מהעקדה? ודאי שלא. אבל אין יותר שימוש בעקדה, כי תם הזכות אבות. אם תם הזכות אבות, אז אין יותר זכויות. רבותיי, תוספות שהוא מחפש, ואי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, איך היא זכתה? איך היא זכתה? איך היא זכתה? אומר תוספות, היום השלישי כנגד מה? כהנים לווים ישראלים. כנגד השלישי כנגד מה? תורה נביאים כתובים. ביום השלישי, משה אהרון מרים. למה אתה לא מביא אברהם יצחק ויעקב? למה אין אברהם יצחק ויעקב? למה? אין יותר אברהם יצחק ויעקב. תם הזכות אבות, אין לך מה להזכיר. שמעתם? הבנתם? בא אליהו הנביא, בא לאברהם אבינו וליצחק וליעקב, רבותיי, בניכם נגזר עליכם כליה. מה עושים? מה עושים שיש כליה? מה? צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא. מה? אומר אברהם, מה אומר אברהם יצחק ויעקב? מה הם עשו? אומר, שתראו במשתה של אחשוורוש. ואומר אברהם אבינו, מה? אם חתו, מה אתה רוצה ממני? נגמר. מה זאת אומרת, מה אני רוצה ממך? ממי אני רוצה? זה לא ילדים שלך? מה זה מה אני רוצה? תעמוד בתפילה, תבקש מהקדוש ברוך הוא. למה הוא לא עומד בתפילה? אתה יודע למה הוא לא עומד בתפילה? בגלל הסיבה הפשוטה. כי תם הזכות אבות, אז הוא לא עומד בתפילה. למה? נגמר הזכות. אם נגמר הזכות, אז תם הזכות אבות, אז אין יותר זכויות. למדנו כאן, רבותיי, נפלא ביותר. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל, בעזרת השם, ללכת לכרטיס אשראי החדש, שהקדוש ברוך הוא מה? הקדוש ברוך הוא נתן ליום משה רבינו. מה הזכות החדשה? מה? י' ג' מידות של רחמים. זה הזכות ההקדשה החדשה שהקדוש ברוך הוא נתן. אם ככה, רבותיי, עכשיו תשימו לב לדבר נפלא ביותר. מתי שמע משה רבינו בזכות הזאת של י' ג' מידות של רחמים? מתי הקדוש ברוך הוא גילה למוישה רבינו את הזכות הזאת של י' ג' מידות של רחמים? אומרים חז"ל, פרקי דרבי אליעזר, פרק מ"ו. ביום הכיפורים, משה רבינו נדרש מהקדוש ברוך הוא לעמוד בנקרת הצור, ושם גילה לו הקדוש ברוך הוא י' ג' מידות של רחמים. כותב אברבנאל, אומר אברבנאל, היום הזה נקבע לדורות כיום מחילת עוונות, כי ביום הזה גילה הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו י' ג' מידות של רחמים. הוא גילה את זה מתי? ביום הכיפורים. ביום הכיפורים הוא גילה את זה. מי זה ששמע פעם ראשונה את י' ג' מידות של רחמים? מי? מוישה רבינו. מוישה רבינו שמע י' ג' מידות של רחמים. ועל ידי י' ג' מידות של רחמים שהוא שמע, הצליח משה רבינו לבטל את גזירת הכליה בעם ישראל. ממה? בחטא העגל. אומרים חז"ל, בשעה שבא השטן לקטרג והמן כתב להשמיד, להרוג ולאבד, אומר הקדוש ברוך הוא להמן, אתה אומר להשמידם? אף אני עמדתי להשמידם, ולא יכלתי, שנאמר ויאמר להשמידם, לולא משה בחירו עמד בפרס לפניו להשיב חמתו מהשחית. ואתה אמרת להשחית, אתה אומר להשמידם? פירוש דבר שמה? נגמר הזכות של אברהם, יצחק ויעקב. אז איזה זכות עכשיו בימי מרדכי התעורר? אתה יודע איזה זכות התעורר? וינחם השם על הרעה אשר דיבר לעשות לעמו בזכות מה? בגלל משה בחירו. למה משה בחירו? כי משה רבינו תיקן את נוח. במה הוא תיקן את נוח? כי נוח לא לימד זכות. מי לימד זכות? משה רבינו. לולא משה בחירו עמד בפרץ לפניו. הקדוש ברוך הוא בחר בו. למה הוא בחר בו? אני אגלה לך את זכות י"ג מידות של רחמים, כי אתה התיקון של נוח, שנוח לא ביקש על דורו ואתה ביקשת על דורו. אומרים חז"ל, בגמרא במסכת מגילה דף י"א, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים לגלותם, אומרים חז"ל, לא מאסתים לך לא גלתי ולא גלתים לכלותם, אומרים חז"ל, ואף גם זאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מאסתים בימי יוונים, ולא גאלתים בימי נבוכדנצר, לכלותם בימי המן. הקדוש ברוך הוא רצה לכלות את עם ישראל, זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה. אז איך פתאום התבטלה הגזרה? אומרים חבותינו, מופיע בספר חותם המלך מתורת החתם סופר, שמעתיק ספר שנקרא דברס שלוימוי. ויעבור מרדכי, ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר. ביום שמרדכי עמד למטה לבטל את הגזרה, בזכות מה? מביא החסם סופר דברס שלוימוי. עומד מרדכי ואומר ויעבור השם על פונו ויקרו. נאמר למוישה רבינו, אחרי חטא העגל. מתי יצא לפועל?
מתי זה יצא לביצוע? אתם יודעים מתי זה יצא לביצוע? בימי מרדכי. עומדת אסתר המלכה ליד בית הסלמים, ופורח ממנה ותלבש אסתר מלכות, פתאום זה ברח. מה היא צעקה? אילי, אילי, למה אספתוני רחוק משעותי דברי שעגוסי? אומרים רבותינו, כתוב באר"י הקדוש, מה זה אילי, למה אספתוני? אמרה אסתר המלכה פעם ראשונה בהיסטוריה, י"ג מידות של רחמים, איך נפתח י"ג מידות של רחמים, אתה יודע איך נפתח? כל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת. ויעבור מרדכי אמר ויעבור השם על פונוב. אסתר אומרת, כלי, כלי, למה עזבתני? מה הם אמרו? זה השם הראשון של י"ג מידות של רחמים, הוא שורש המידה אל. תסתכלו ברש"י, פרשת כי תישא, כל רחום וחנון, אומר רש"י, כל מידת רחמים. איפה יודעים שמידת רחמים? שנאמר, כלי, כלי, למה עזבתני? רש"י בפרשת כי תישא. יוצא שמה? שהיסוד של כלי, כלי, למה עזבתוני? זה הכל רחום וחנות של י"ג מידות של רחמים. זה מה שכתוב כאן. רבותיי, הבנו את החיבור שיש בין פורים לבין יום הכיפורים. ביום הכיפורים היה ויעבר השם על פונוב. שם הקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו, תעמוד בנקרת הצור, ועשירותי את כפי וראית את אחוריי, ושם הוא מגלה למשה רבינו. י"ג מידות של רחמים, שם יוצאים החוצה לאור עולם. שם זה יוצא החוצה. מתי זה מתבצע? מתי פעם ראשונה משתמשים בכרטיס אשראי של השם השם כל רחום וחנון? מתי? מימי מרדכי ואסתר. לא בכדי, אומרים חז"ל. מוישה רבינו ומרדכי זה השילוב. מוישה רבינו שמע את הי"ג מידות, ומרדכי אמר את הי"ג מידות. לא בכדי שואלים חז"ל, משה מן התורה מניין? מרדכי מן התורה מניין? אסתר מן התורה מניין, המן מן התורה מניין. מה אתה מחפש שם את מוישה רבינו? מה אתה מחפש אותו? אתה יודע למה אני מחפש אותו? כי מוישה רבינו שמע את הי"ג מידות, ומרדכי אמר את הי"ג מידות. אומרים חז"ל באסתר אבו פרשביו, מלמד שהיה מרדכי שקול בדורו כמשה בדורו. מה משה עמד בפרץ? אף מרדכי עומד בפרץ. מה משה לימד תורה? אף מרדכי לימד תורה. איפה מצאנו? מוישה רבינו קיבל תורה, קבלת התורה שלו הייתה בפייה. מרדכי קיבל תורה, היה באהבה. כאן השלימו ביניהם. מי נשלים? השלימו רחל ולאה. למה? כי משה רבינו למי שייך? ללאה. למה? כי היה משבט לוי של לאה. אצלו קבלת התורה הייתה בכפייה. הייתה קבלת התורה באהבה אצל מי? אצל רחל אמנו, אשר בנו שתיהם את בית ישראל. שתיהם. רחל ולאה בנו ביחד את בית ישראל, תחילת קבלת התורה אצל מוישה רבינו וסיום קבלת התורה אצל מרדכי היהודי. תחילת י"ג מידות אצל משה רבינו וסיומם אצל מי? אצל מרדכי היהודי. אם ככה רבותיי, בואו נלך לדבר נפלא ביותר שראיתי בספר אמונת איתך, שאומר שתי יסודות מאוד מאוד יפים. רבותיי, המן נפל הפור בחודש אדר, שמח שמחה גדולה, נפל לו במזל דגים. למה? דגים אוכלים אחד את השני. רבותיי, הבנתי שהוא רצה שיפול דגים, יאכלו אחד את השני. אבל למה הקדוש ברוך הוא רצה שזה ייפול בחודש אדר? זה גורל, בחק יוטל את הגורל ומהשם כל משפטו, גורל זה מהקדוש ברוך הוא. למה הקדוש ברוך הוא נתן שתהיה בחודש אדר? אתם יודעים למה נתן הקדוש ברוך הוא שיהיה בחודש אדר? מסיבה פשוטה מאוד. כי המזל של החודש הזה הוא דגים. כותב הספר אמונת איתך וכוסה בסידור התניא. לאכול דגים בסעודה שלישית. כך כותב בעל התניא. יש יהודים טובים שאוכלים כל השלוש סעודות דגים. לא ניכנס כרגע להסביר למה, פעם ניתן בעזרת השם שיעור על דגים, אז נסביר. אבל בכל אופן, דגים, טוב. אומר בעל התניא, אתה יודע למה אוכלים דגים? כי זה שעת רי ודרייבין. רי ודרייבין, מה שנקרא העמוק שבעמוק, הרצון שברצון, התוך שבתוך, זה סעודה שלישית. כמו תפילת נעילה. אתה מתחיל בשבת, אתה מתחיל בערב, בוקר, אתה מגיע לנעילה, שם זה הפסגה. סעודה שלישית זה הפסגה. אומר בעל התניא לאכול דגים, למה? כי זה שעת רב ודרבין. ודגים גימטריה, י"ג מיכלין דרחמין. הבנתם מה זה דגים? דגים גימטריה, י"ג מיכלין דרחמין, י"ג מידות של רחמים. חוץ מזה, העיניים של הדגים תמיד פתוחות. ללמדך שהקדוש ברוך הוא כל הזמן אינו פקיחה על עם ישראל. אם ככה למדנו שמזל הפור הזה נפל על חודש אדר כי מזלו דגים.
למה מוזל לא דגים? כי מה? כי החודש הזה הוא יש בו י' ג' מיכן דרחמים, בחודש הזה ידע לידי ביצוע 13 מידות של רחמים ששמע משה רבינו ביום הכיפורים. ומתי זה יצא החוצה? ביום הפורים. אומר לנו הארי הקדוש, קדושת יום הפורים גדולה יותר מיום הכיפורים. כי ביום הכיפורים הוא רק שמע שיש כרטיס אשראי שקוראים לו י' ג' מידות של רחמים למקרה ותמה זכות אבות. אבל איפה זה בא לידי ביצוע? איפה זה יצא החוצה? אתה יודע איפה זה יצא החוצה? בפורים. אז גדול יום הפורים יותר מיום הכיפורים. אם ככה נוכל להבין למה מסיימים את מגילת אסתר בשיר שושנת יעקב צהלה ושמחה, בראותם יחד חלת מרדכי. מה זה שושנת יעקב צהלה ושמחה? מה התשובה? רבותיי, שושנה זאת אסתר. למה שושנה זאת אסתר? כי שושנה בגימטריה 661. אסתר בגימטריה 661. אם אתה לוקח 661, 6 ועוד 6 ועוד 1, כמה יוצא לכם? 13. אומר הזוהר, שושנה יש לה 13 עלים כנגד י' ג' מיכלין דרחמין, שנאמר כמו שכתוב בשיר השירים, כשושנה בין נכוחים, דמיתיך רעייתי. מה זה שושנה בין נכוחים? לשושנה יש 13 עלים, ואל תשאלו אותי, מחר אתם תלכו לקנות פרחים, ותקחו שושנה, ותגידו, ספרתי, יש שם 48 וחצי עלים. מה יכול להיות, מה? זה לא שושנים של הזוהר. של הזוהר, השושנים שלו, היה שושנים שגדלו לבד. זה ששושנים היום, זה הכל ממכון וולקני. דוחפים להם זריקות מלמטה, שיתנפחו ויחזיקו הרבה זמן. זה כמו התרנגולות. גודלים אחרי יומיים, אחרי שהם עופרים, 8 קילו, למה? דוחפים להם הורמונים, ברוך השם, ואחרי זה פתאום, ברוך השם, נהיים גדולים, ממה? זה לא גדלה, זה גדלה טבעית. תשים אותם בגינה, זה לוקח הרבה זמן. הם מוטילים ביצה פעם אחת ביום. אלה שגדלים בלולים, ברוך השם, 3 פעמים בלילה נותנים לך, ברוך השם, ביצים. למה? מחבים את החשמל ב5.5, מדליקים ב11. הם אומרים, ברוך השם, התחיל האור. והם ברכות, ברוך השם, הנויסין, לסך ווינו, להבחין בין יום ובלילה. התחיל הבוקר, טרח, מטילים ביצה. ב-12 עושים להם כיבוי אורות. הוא אומר, היה ליקוי חמה. הם יושנים עוד פעם. ב-5 עוד הדלקה, לסך ווינו, עוד ביצה. אז בבוקר יש לך לארג', אחרי צהריים, אחר כך בסיבוב השני זה מדיום, אחרי זה ב-7 בבוקר אתה מקבל שמאל. 3 ביצים בלילה, זה מה שנותן לך. אל תסתכל על השושנים שיש היום, זה לא השושנים של הזוהר. הזוהר כותב בשושנה 13 עלים. מה זה 13 שושנה? גימטריה 661, ויש לך גם אסתר 61, 661, גימטריה 13, עד כאן. לאחר הדברים האלה, רבותיי, בואו נראה את כל מה שאמרנו. בשתי שורות, בספר צרור המור, בפרשת ויצא. אסתר רחל אמנו, שבזכותה אמרנו בית המקדש נבנה, רחל אמנו, הבית הראשון, תמה זכות אבות, בזכות רחל אמנו. היא הולדת את בנימין, בנימין מה קרה? ותקש בלידתה, ותאמר לעם ילדת אל תראי כי גם זה לך בן, איך היא קוראת לו? בנוני, שואל הספר צרור המור רבי אברהם סבא, למה היא קרא לו בנוני? אומר צרור המור, וראתה בכאן, צרת ישראל בימי המן, שגזר על ישראל להשמיד, להרוג ולאבד, שהיו כולם חשובים כמתים, לולא שעיר השם את מרדכי ואסתר המלכה, לעמוד על נפשם, והם היו כוח ישראל בראשית עונו, לכך אמרה בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בנוני לרמוז, אף על פי שיגיעו לדכתוכה של נפש, ויהיו קרובים לצאת נפשם, זכות הצדיקים ועונם, וכוחם יגנו עליהם. ותקרא שמו בנוני, הכוונה בן כוחי, כי בכוח ידו ובחוכמתו של מרדכי ניצלו ישראל מן המיטה, כי הצדיקים נקראו כוח השם, לפי שהם פועלים בכוח שם השם בתפילותיהם, וזהו שאמר משה, ואתה יגדלנה כוח השם. ומה כוח השם? אומר המגלה, אומר הספר צרור המור, כוח השם, השם השם כל רחום וחנון, זה הכוח. כי היה בכוח ידו וחוכמתו של מרדכי ניצו ישראל מן המיטה, כי הצדיקים נקראו כוח השם, לפי שהם פועלים בכוח שם השם ובכוח י' ג' מידות של רחמים ונענים. זה את מי ראתה? זה ראתה רחל אמנו בצאת נפשה כי מתה. ואתה אומר, אל תראי המילד גם זה לך בן, ותקרא שמו בנוני,
מה היא ראתה? היא כבר ראתה את מה שעתיד להיות אצל מרדכי ואסתר, היא כבר ראתה את כל הגזירה שעתיד להיות שם. אם ככה רבותיי, אחרי שגמרנו את היסוד הזה, בוא נלך לסכם את הדברים. באיזה שורש מגיע י"ג מידות של רחמים? מאיזו מתנה מגדלים כרטיס אשראי שנקרא י"ג מידות של רחמים? אתם יודעים מאיזה שורש? בוא נלמד את היסוד הנפלא שרבותינו מלמדים אותנו. דע לך שהמושג הזה שנקרא חן הוא מושג שאין לו הסבר. אין לו הסבר. גם משה רבינו שמבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, למה? לתת לעם ישראל את הזכות הזאת לגלות י"ג מידות של רחמים, מה הוא אומר? אם מצאתי חן בעיניך, אני מבקש חן. מה זה חן? מה זה חן? רבותיי, כמה פעמים במגילת אסתר מופיע המילה חן? רוצים פרטים? בוא נראה. יפה מאוד. והיא קירות המלך את אסתר עומדת בחצר, נשא חן בעיניו. ויושת את המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו. מה כתוב? אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות בקשתי, יבוא המלך, ותען אסתר המלכה, ותאמר, אם מצאתי חן בעיניך המלך, ואם מצאתי חן, בפרק ח', ותאמר, אם על המלך טוב, אם מצאתי חן לפניו, וכשר הדבר בעיניו. כל הזמן היא מזכירה חן. רבותיי, מישהו מבין מה זה המילה חן? אתה שואל מישהו, תגיד לי, מה זה חן? מה זה המילה חן? הוא מצא חן. הוא עושה לך ככה עם היד, ואם הוא לא מצליח ביד הזאת, הוא מפעיל גם את זאת. מה זה מצאתי חן? זה מצאתי חן, מה? אתה לא יודע מה זה מצאתי חן? מצאתי חן. מה, תסביר לי מה זה? לא יודע. הגמרא אומרת שאני לא יודע מה זה. גמרא מסכת מצוטה. חן אישה על בעלה, חן מקח על מקחו, חן מקום על יושביו. אתה יכול להבין מה זה חן? חן מקום על יושביו. יש אחד גר בז'בוטינסקי, המקום הכי טוב בארץ. הכי טוב בארץ. תגיד, מה יש בז'בוטינסקי? אומר מה, ז'בוטינסקי? כל האוטובוסים. אתה תחנה ראשונה, אתה הולך, עולה שם, ברוך השם, יש כל היום אמבולנסים, כל היום מכבי אש, מערבל לבטון, אתה שם את הילדים על הגדר, ארוחת ערב, 5 דקות גמרו. אמבולנס, זה סירנו, ברוך השם, נפלא ביותר. נפל לך שלטר בשבת, אתה יורד למטה, 800 אריתריים, לא טוב? אתה הולכת לעזר מציון, לחפש איזה דרוזי, יש לך פה במקור, יש לך מקום יותר טוב, הכי טוב! יש אחד, תן לו מיליון שקל, הוא לא הולך לגור שם. מה, לגור בז'בוטינסקי, השתגעת? אתה שם את החליפה, אתה שם את החולצה על החבל, שם את הלבן, אחרי רבע שעה קיבלת שחור. מה, אתה צריך לגור שם? תעביר אותו לסביון, הוא לא הולך לגור, אומר. תראה, זה שקט שם, ציפורים. אומר, מה, זה בית קברות? בעזרת השם, בגיל 100, אני אלך לבית קברות, מה קרה? עכשיו ציפ, מה קרה לך אתה? אני אוהב אקשימו חשם, רכבת, תחתית, אלית, מטוסים, יורדים. זה המקום. זה חן מקום על יושב. כל דבר, אין לזה הסבר. אחד קונה משהו, אומר, שמה, מה קניתי? מה קנית? בחינם לא הייתי לוקח את זה הביתה. מה, צריך לסובב אל הביתה? הוא אומר, מה, קניתי את זה ב-2,000 שקל, תראה איזה מציאה. אומר, מה מציאה? בשוקל לא הייתי משלם על זה. חן מקח על מקחו, כל אחד יש לו את האהבה שלו. אין הסבר למידה שנקראת חן. מוישה רבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא שיגלה לו את סוד י"ג מידות של רחמים. מה אומר משה רבינו? הוא מבקש בזכות י"ג מידות של רחמים. מה זה? המידה שנקראת חן, זה מה שהוא מבקש. אם מצאתי חן, אומר לה הקדוש ברוך הוא במסגרת החן, וחנותי את אשר אחון, וריחמתי את אשר הרחם. מה זה? אף על פי שאינו הגון, ואף על פי שאינו רשאי. גם אם הוא לא הגון וגם אם הוא לא כדאי, אני אציל אותו. למה? כי מצא חן בעיניי. זה המידה שנקראת השם, השם כל רחום וחנון. מה מבקש משה רבינו בפרשת ואת חנן? ואת חנן, מה הוא מבקש ואת חנן? במידה שנקראת חן. מה זה חן? אין הסבר. מצאת חן בעיניי, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. מצאת חן בעיניי, לכן אני אגלה לך י"ג מידות. זה מצאתי חן. רבותיי, מישהו יכול להסביר את החן של אסתר המלכה? ותישא חן וחסד לפניו. אסתר המלכה, בת כמה הייתה? 75. 74, 80, בן פורת יוסף. אתה יכול להסביר לי, בגיל 80, מה יש למצוא חן? אתה יכול להסביר לי? מה יש למצוא חן בגיל 80? תבדוק שהסידן לא ברח לך. מה אתה מתעסק? ראית מישהו בגיל 80, בודק משהו? אתה מביא בבקשה את הבדיקות, בוא נראה אם לא ברח לך משהו ימינה, שמאלה, שהכל נמצא באמצע, לא חסר לך קצלציום, בלציום, וחסר לך בו. בוא נראה שהכל באמצע, שלא תברח לנו בלי כוונה. שהכל היתרות יהיה בסדר, ברוך השם. מה למצוא חן? מה?
אסתר נכנסת לבית של אחשוורוש, כל נערה שנכנסה, שישה חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בבשמים, ובתמרוקי האנשים, ובזה הנערה באה אל המלך. מה אסתר המלכה? לא ביקשה דבר, לא רוצה שום דבר. שום דבר. מה, גברת, נכנסת אחשוורוש? מה זה אחשוורוש? אסתר ירקרוקת הייתה. אתם יודעים מה זה ירקרוקת הייתה? מה הצבע של ירקרוקת? אחד הסיבות שקראו לה הדסה, כי הדסים ירוקים, זה הצבע של אסתר. ירקרוקת. אתה רואה אחד ירוק, אתה לא שולח אותו לבדיקה בכיס מרה. איך נהיית ירוק? מה קרה? ירקרוקת הייתה, ונושאת חן בעיני כל רואיה, כל אחד שראה אותה, וואלה, נראיתי מהעיר שלי, נראיתי מגרמניה, זה אמרה מרומניה, זה אמרה משוודיה, זה ממרוקו, זה מתימן, זה מיקוש. נראתה לכולם משהו מיוחד. מה זה? ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. אין לזה הסבר. אין הסבר! למה? אדם בן 80 מוצא חן. מי מתעסק במוצא חן בגיל 80? בגיל 80 אתה רק צריך למצוא שהתרופה תתאים. זה מה שצריך למצוא. לא חן ולא שום דבר שמה שעשה מתחת הלשון לא יהיה משהו חמור מדי ויקפיס לך את הדופק ביותר חזק. זה מה שצריך לבדוק. מה מתעסק בחן, לא חן, מה? ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. איך אתה מסביר את זה? אין הסבר. זה אין הסבר, זה מידת החן שממנה השורש של י"ג במידות של רחמים. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, משה רבינו מצא חן ויצא לו י"ג במידות של רחמים, הוא קיבל את העניין הזה, הוא קיבל את העניין הזה של י"ג במידות של רחמים. איפה זה בא לידי ביצוע? זה בא לידי ביצוע כאן במגילת אסתר, כאן מצא מידת הדין. רבותיי, הראשון שמצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מי הוא? נוח. ונוח מצא חן בעיני השם. אומרים חז"ל, החן הזה הוא חן של שקר. שקר החן והבל היופי, זה חינו של נוח. לא הייתה ברירה, לקחו את נוח. הוא לא מצא חן. אחד שמוצא חן מנצל את המידה הזאת שנקראת חן, ומבקש מהקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תציל את העולם. הקדוש ברוך הוא עשה מה שהוא עשה כאן במגיל הסתר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. שם הקדוש ברוך הוא אמר, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היקום. היה אפשר לנצל את מידת החן של נוח, לבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא, מצאת חן בעיניי, אומר הקדוש ברוך הוא לנויח. ונויח מוצא חן בעיני הקדוש ברוך הוא. מצאת חן? אתה יודע מה זה למצוא חן? אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, ונמצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. הלוואי ונמצא חן. שים שלום, טובה וברכה, חיים, חן וחסד ורחמים עלינו ועל כל ישראל עמך. כולנו מבקשים, ריבונו של עולם, ויחונקה, תן לנו חן. אדם שמוצא חן יכול לבקש הכל. אדם שמוצא חן יכול לבקש הכל, ולכן אומר הספר ויושט המלך, בוא ותראה כמה בקשות ביקש משה רבינו, אחרי שאומר לקדוש ברוך הוא מצאת חן בעיניי. אתה מדבר כאן עכשיו, הולכים להשמיד את עם ישראל, ומשה רבינו מבקש זה וזה וזה, קדוש ברוך הוא הכל נענה לו. למה הוא נענה לו? מצאת חן בעיניי! זה המידה הזאת. אם ככה רבותיי, נוכל להבין דבר טוב מאוד. חן זאת המידה שהקדוש ברוך הוא נתן לנוח. נוח לא ניצל אותה. מי ניצל אותה אחר כך? מוישה רבינו. מצאת חן בעיניי של מוישה רבינו, ובמקם חינו של נוח. לכן מה כתוב? נוח שת ועתה בפרשה שלנו, נוח שת ועתה. נוח איבד את החן. התיבה הזאת נקראת תיבת נוח, היא תיבה של חן. למה נשאר נוח? כי הוא מצא חן בעיני השם, לכן הוא השאיר אותו. ברגע שמגיעים למגילת אסתר, ששם מידת החן יצא לפועל, אותו מידת חן שנאמרה למשה רבינו יצא לפועל, מתי? בפורים! הולך המן ומביא מתיבת נוח עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי על העץ. דווקא במידת החן שאצל נוח לא יצא לידי ביטוי, שרק נוח ניצל מן המבול, וזה תיבת נוח, יצא לפועל מידת החן של אסתר המלכה, ויעבור השם, ויעבור מרדכי, זה ויעבור השם על פונוב. קיילי, קיילי, למה עזבתני? זה קל רחום וחנון, איך אפיים וחסד באמת. זה היסוד הגדול, נוח ניצל מן המבול, אבל הזכות הזאת שיש לנו על ידי הנתינה שלכן לאסתר המלכה, זו הזכות שעומדת לנו בסייעת השם להינצל מכל הצרות. אם אלה הדברים, רבותיי, בוא נלמד כאן יסוד נפלא ביותר. מוישה רבינו, אחרי ששמע מהקדוש ברוך הוא, ואתה אם מצאתי חן בעיניך, הודיעני נא את דרכיך, ודעך למען אמצא חן בעיניך. אומרת הגמרא במסכת ברכות, בואי סוישו, ביקש מוישה מלפני הקדוש ברוך הוא, שלושה דברים ונתן לו.
ביקש שתשרה שכינה על ישראל, ושלא תשרה שכינה על אומות העולם, ויודיע לו את דרכיו של הקדוש ברוך הוא. שואל הספר שרבית הזהב, אתה הולך לבקש מחילה מהקדוש ברוך הוא על חטא העגל, ועכשיו אתה מבקש שתשרה שכינה על ישראל, ולא תשרה על אומות העולם? אומר כן. ברגע שיש נשיאות חן, אתה יכול לבקש הכל. אין דבר שבולם אותך. חן זה דבר למעלה מגדר הטבע, למעלה מן ההיגיון. חן אישה על בעלה, חן מתח על מקרו, חן מקום על יושביו. זה המידה שנקראת חן. רבותיי, אם ככה נוכל להבין, שתחילת החן הייתה מתי? קדוש ברוך הוא גילה למוישה רבנו ביום הכיפורים. מתי היה הסיום של החן? מתי זה היה? בחטא העגל, שם משה רבנו שמע את הביטוי הזה, י"ג במידות של רחמים. אבל מתי זה יצא החוצה? יצא החוצה בימי מרדכי ואסתר. תמה זכות אבות. אברהם, יצחק ויעקב אמרו, אם חטאו, מה אנחנו יכולים לעשות? נחרב הבית, אברהם, יצחק ויעקב עומדים, עשיתי, עשיתי. הקדוש ברוך הוא לא סופר אותם. אומר תוספות, ביום השלישי, כהנים לוויים ישראלים, משה, אהרון, מרים. איפה אברהם, יצחק ויעקב? אין אברהם, יצחק ויעקב. תמה זכות אבות. איזה זכות תעמוד עכשיו? איזה זכות? י"ג מידות של רחמים. אומר הספר אמונת איתך, ומרדכי יצא מלפני המלך בלבוש מלכות, שושנת יעקב צהלה ושמחה בראותם יחד, תחלת מרדכי. מה ראו? מה זה תחלת מרדכי? ציציס. תחלת מרדכי זה ציצית, זה מה שראו, תחלת מרדכי. כותב רבנו ירוחם מלכות ציצית, יש לנו 8 חוטים ו5 קשרים בכל ציצית. למה? 13, כנגד מה? י"ג מידות של רחמים. כולם רואים את מה? תחלת מרדכי, מה ראו? ראו ציצית, 5 קשרים ו8 חוטים, ידעו שזכות י"ג מידות, שאמר יעקב, שאמר מרדכי היהודי, ויעבור מרדכי, ואמרה אסתר המלכה, זו המידה הזאת שנקראת, המידה של 13 מידות, בזכות זה ניצלנו. אומר הספר תורת שלום, אם אתה לוקח את המילה המלאק, כמה זה המלאק בגימטריה? 240, רם. ואתה מוריד מהן את המילה זכר, תמחה את זכר עמלק. תיקח את המילה זכר ותוריד אותה מעמלק. כמה יוצא לך? 213. מה יוצא 213? 240 פחות זכר, זכר זה 227. 240 פחות 227, מה נשאר לך? 13. פירוש דבר, תמחה את זכר עמלק, איך אתה מוחה את זכר עמלק? 13 מידות של רחמים, ככה מציאת חן, זאת המידה. הבאתי את כל זה בגלל סיבה אחת. רבותיי, דיברנו, לא לפני הרבה זמן, לפני שבועיים, שהקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו ברית אחים. זה מה שהקדוש ברוך הוא תובע מאיתנו. הזכרנו לפני אז שבמירון נהרגו שתי זוגות אחים. והזכרנו אז שבט"ו באב נהרגו שתי ילדות ואימא למשפחת גלושטיין. הילדות שרה וחנה לבית משפחת גלושטיין, ביחד עם האמא שלהם שושנה. רבותיי, נהרגו שתי ילדים. מה נהרגו שתי ילדים? יעקב ישראל ואשר מנחם משפחת פלאי. בחנוכה לפני שנתיים נהרגו שני ילדים של משפחה שאני מכיר אותה טוב מאוד, משפחת יונגרייז, ממושב בית אל, מיישוב בית אל. מי זה? ידידיה חיים ואלישיב לבית משפחת יונגרייז. שנה אחרי זה, בחנוכה, משפחת מעודד. הילד נקרא טוב רואי והילדה קוראים לה הלל. נהרגו רבותיי. ביקרתי לפני 3 שבועות אברך מארגנטינה. משפחת חבס, שאימא שלו ו3 אחים ואחיות שלו נהרגו בשריפה בלילה אחד. לא יודעים בכלל. אנשים נהרגים פה בזוגות, והשבוע שוב 2 אחים בחווארה, 2 אחים נהרגים על קידוש השם. כמעט אותם שמות, יגל יעקב והלל מנחם לבית משפחת יניב. רבותיי, מה זה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה? אמרתי ואני חוזר שוב, אני לא יודע, אף אחד לא יודע. איך כותב רבינו? הבן איש חי, כשהוא עושה חשבון נפש לגבי מישהו שנפטר ביום החתונה שלו, הוא אומר, כל רעמך בגלגל, אין לנו שום הסבר, הכל תורת הגלגולים. אתה רואה רעמים, הכל זה בגלגל, הכל גלגולים. אבל זה גלגולים שלהם, מה אנחנו צריכים ללמוד? אנחנו צריכים ללמוד, הקדוש ברוך הוא רוצה יותר אחווה. הקדוש ברוך הוא יוצא יותר אחים, זה מה שהוא רוצה, שנהיה אחים אנחנו. זה פורים, מה זה פורים? לכנות את כל היהודים וצומו עליי, משלוח מנות ומתנות עליונים, הקדוש ברוך הוא רוצה שנגביר את המידה הזאת. וכאן אני רוצה רק לומר דבר אחד. רבותיי, מה שאני אומר עכשיו נוגע לשבוע הבא, תענית אסתר ויום הפורים. כמה שהיום גדול יותר, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו. היום הזה הוא יום עסוק מאוד בשנה. למה עסוק מאוד בשנה? יש משלוחי מנות, כל אחד יש לו 10, 15, 20 משלוחי מנות,
ואם הוא הולך גם הילדים שלו לכל הרבס, לכל הרבים שלו, וזה החג של הילדים, צריך לתת הילדים טיפול, ויש לך חמישה, שישה ילדים בחדר, ללכת למורה, זה המורה לפני צהריים ואחרי צהריים, ולהביא לו, והכל בסדר גמור. צריך לגבי בית הכנסת גם, שעה וחצי תפילה, אם לא יותר, ברוך השם. מתי אתה מספיק להתפלל? מתי אתה מספיק לנצל את היום הזה, שגדול יום הפורים מיום הכיפורים? מתי אתה מנצל אותו? אין דרך אחרת, רק לקום באמצע הלילה. אין דרך אחרת, לא מצאתי דרך אחרת. או לא ללכת לישון, זה דרך עוד יותר טובה. להיות נאורים. כותב ספר קו היושו, פרק צדיק ד', יום תענית אסתר הוא יום מסוגל מאוד שיקובל תפילתו בזכות מרדכי ואסתר. וכל מי שצריך רחמים על איזה דבר שהוא צריך להתפלל, ייקח פנאי לעצמו ביום תענית אסתר, ויאמר בתחילה מזמור חבד בתהילים למנצח על אילת השחר, ואחר כך ישפוך זכרו לפני השם ויבקש בקשתו. ויזכיר זכות מרדכי ואסתר, אשר בזכותם יעתר לו הקדוש ברוך הוא ויפתחו לו שערי רחמים ותקובל תפילתו ברצון. עוד הוא כתב, יום תענית אסתר הוא יום של רצון ואהבה, ולכן מסוגל יום זה שיתקבלו בה התפילות, כי לא רק לאסתר המלכה הושיט המלך את שרביט הזהב. הושיט המלך מלכו של עולם הקדוש ברוך הוא את שרביט הזהב, ולכל אלו המתחברים בהדה, דהיינו עדת ישראל השרויים בגלות וסובלים צער למען כבוד שמו יתברך, זה אמירת סליחות ותפילות על מוארים זכות מרדכי ואסתר ביום הזה. אומר החידושי הרים, כתוב בליקוטי הרים, אמר החידושי הרים בסעודת פורים, פורים זמן רצון לכל, והוא שעת רי ודרייבים. למה רי ודרייבים? כמו שסעודה שלישית היא סיום של השבת, חודש אדר הוא סיומו של השנה. אתה גומר את השנה, זה רי ודרייבים, זה הסיום, זה כמו תפילת נעילה. כל אחד יכול להפעיל אצל הקדוש ברוך הוא שימלא משאלות טיבו לטובה. רבותיי, חידוש שערים, כל אחד יכול להציג את הקדוש ברוך הוא שימלא משאלות טיבו. והלכה, בשולחון ערוך, תפרי צדיק ד', אין מדקדקים במעות פורים, וכל מי שפושט יד ליטול, נותנים לו. שמעתם? כותב רבי צדוק מלובין, פרי צדיק, מאמר א', הקדוש ברוך הוא מקיים מצוותיו, מה שכתוב בתורה הקדוש ברוך הוא מקיים. והנה אמרו בחז"ל שאף מצוות זקנים מקיים, לא רק מה שהוא אמר, גם מה שהזקנים מקיימים. כמו שאמרו בפסיקתא, וכמו שאמרו בתנחומה, ונאמר ותגזור עומר ויקם לך. איפה זה כתוב? זה כתוב במדרש פרשס נוסוי. מה זה פרשס נוסוי? ביום השביעי מי הקריב קורבן נשיא לבני אפרים? ביום השמיני נשיא לבני מנשה. שואלים חז"ל, מנשה היה לפני אפרים. למה הקריב אפרים קודם? חז"ל, יעקב אבינו שם את אפרים לפני מנשה. אם הרב אמר כאן למטה, אני עושה אחריו למעלה, זה מה שכתוב. אם הקדוש ברוך הוא פוסק כמו שאומרים חכמים, מה כתוב כאן? אנחנו תשלח מתנות לעליונים, משלוח מנות איש לרעהו. מי זה משלוח מנות איש לרעהו? כותב רבי צדוק, שבימים אלו נעשו ייחוד י' כ' בו' כ', ונקראו ישראל רעים לקדוש ברוך הוא, כמו שנאמר, למען אחי ורעי. וכן כתב רש"י במסכת שבס, דהלך סני לחברך לא תעביד, ראה מה שנאמר, רעך ואת אביך לא תעזור. וכן במתון אצל האביונים, אין מדקדקים במצווה ספורים, אלא כל מי שפושט יד ניתון נותנים לו. אומר רבי צדוק, והקדוש ברוך הוא מקיים מצווה זקנים, ונותן זקה לכל דורש ישועה בכל העניינים. רבותיי, מי לא ינצל את היום הזה? מי לא ינצל? להסתגר בחדר, לגמור את דוד המלך. דוד המלך קשור לפורים, אני לא רוצה עכשיו להיכנס לעניין הזה. דוד המלך ביקש שיזכירו אותו בישועת פורים. פורים שייך לדוד, נעים מרות ישראל. מי לא גומר תהילים בלילה הזה של ליל פורים? מי לא גומר תהילים ביום הפורים בעצמו? מי לא גומר תהילים את תענית אסתר? וצועק את הצעקה של אסתר, קיילי, קיילי, למה עזבתני? השם, השם, כל רחום וחנון. זה אתה היום ביום הפורים. זה נאמר ביום הכיפורים, אומרים חז"ל, גדול יום הפורים יותר מיום הכיפורים. רבותיי, אתם זוכרים איך אנחנו מסיימים את תפילת יום הכיפורים. מבקשים מהקדוש ברוך הוא בקשה. מה הבקשה שמבקשים מהקדוש ברוך הוא? תמכתי את עדותיי ב13 תיבות, ובשערי דמעות כי לא נשלבות. לכן שפכתי שיח, בני בוחן ליבות, בטוח אני באלה, ובזכות שלושת אבות. אלה וזכות שלושת אבות.
רבותיי, כשאין לך אלה, כשאין לך שלושת אבות, יש לך בטוח אני ביות ג' מידות של רחמים. פונים אנו לקדוש ברוך הוא, מידת הרחמים עלינו התגלגלי, ולפני קונך תחינתנו אפילי ובעד עמך חמים שאלי, ככל לבב דווי וכל ראש לחולי. אנחנו מבקשים הבקשה האחרונה שם בתפילת יום הכיפורים, היא רצון מלפניך שומע כל בחיות, שתשים דימותינו מנוחריות, ותצילנו מכל גזרות קשות אכזריות, כי לך לבד עינינו תלויות. ריבונו של עולם, מי יכול לעמוד בכאלה גזרות קשות? מי יכול לעמוד בגזרת אחים בתוך חודש שני זוגות אחים? מי יכול לעמוד, דם יהודי נשפך כמים? מי יכול לעמוד בזה? מגיע היום הגדול שכל הפוישת יד נויסטים לוי. מגיע היום הגדול שיצא לאור י' ג' מידה של רחמים. של השם השם כל רחום וחנון. של ויעבור מרדכי של י' ג' מידות של רחמים. כל הפושט יד נותנים לו. ריבונו של עולם, זה יום שאתה יכול לפעול מה שאתה לא יכול לפעול ביום כיפר. שערי השמיים פתוחים, אשר בתפילת נעילה יש לך ביום כיפור, יש לך ביום הפורים, כל היום כולו. כל הפושט יד נותנים לו. רבותיי, כמה שמחה יש לנו ביום הזה. כמה צריכים לשמוח, כמה צריכים לרקוד. ליהודים אוי סוירו. מה השמחה הגדולה? יש לנו קדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא עוזב אותנו. קדוש ברוך הוא, עם כל הצרות הקשות שנראה לך קשה, הכרטיס אשראי שלנו לא נגמר. יש לנו השם, השם כל רחום וחנון, גם מה שנראה לך אסתר פונים. מגיל אסתר, אסתר מן התורה מניין, ואנוכי אסתר אסתר פונוב. יש מושג של אסתר פונים, לא מבינים. אבל תדע לך שגם לא מבינים, זה מגילה. בסוף יבוא הגילוי. בסוף נבין שכל מה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו לטובה. יש לנו קדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. ומחכה לנו, ורוצה לגאול אותנו בכל רגע. הוא יושב וממתין, מה צריכים לבקש? רבותיי, השבוע התרגשתי, פשוט אין לי הסבר לדבר הזה. כתוב בתנא דאליהו רבא, סליחה שאני מעריך, כתוב בתנא דאליהו רבא. שואלים חז"ל בתנא דאליהו רבא, איך יכול להיות שאגג נולד ממנו המן? איך יכול להיות? איך יכול להיות שמאגג יצא המן? תפס אותו שאול, סגר אותו, איך נולד המן? אומרים חז"ל, היה אגג בוכה ומתנח. אני הולך למות, הולכים לשסף לי את הראש. נשארתי בלי ילדים. ריבונו של עולם, אין לי המשך. נשארתי בלי ילדים, והיה בוכה ומתנח. נשארתי בלי ילדים. בסוף, זימנו לו את הדרך להביא ולדות לעולם. קראתי את זה, אמרתי לשמי, ריבונו זה כול אלמה. אגג! עומד בוכה ומתנח לקדוש ברוך הוא, נשארתי בלי ילדים. אומר הקדוש ברוך הוא, נשארת בלי ילדים, אני אדאג לך. רבותיי, מה יגידו כל אותם אחים? מה יגידו כל אותם אחים? ריבונו של עולם, נשארתי בלי ילדים. ריבונו דכולי עלמא, מה יש כאן? למדנו מכאן מהמקרה הזה של אגג, שמי שבוכה ומתנח, מי שמבקש מהקדוש ברוך הוא באמת, אבא, אני רוצה שתבוא. אבא, אני רוצה שתיגל. אין ספק שהקדוש ברוך הוא ישמע לתפילותינו. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יושיט לכל אחד ואחד מכם את שרביט הזהב ביום הפורים. כל אחד במה שהוא צריך להתברך. אחד בעזרת השם בבריאות איתנה. אחד בעזרת השם בפרנסה. אחד בשידוכים. אחד בזרע של קיימה. ואחד שצריך בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יושיע אותו בענייני שלום בית. קדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, שנזכה לראות בעיני בשר בשוב השם ציון, במהרה בימינו, אמן ואמן. אמן.